אני הייתי בהרצאה הקודמת, ואמרת שאתה יכול לסדר למישהי דייט עם אלוהים. אני גם רוצה לחוות דייט עם אלוהים. אוקיי, אתה רוצה שנסדר לך דייט עם אלוהים. כן. עכשיו, דייט עם אלוהים, השאלה היא מה זה אומר עבורך דייט עם אלוהים. זאת אומרת, כדי, בעיקרון אפשר לסדר לך כל דבר. אוקיי, כל דבר שאתה רוצה אפשר לסדר לך אותו בתנאי אחד, שבאמת תרצה אותו. אם אתה באמת תרצה אותו, תקבל אותו. עכשיו, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז גם לא תוכל לקבל את זה. כי הרעיון הוא פשוט. הרצון הוא כלי. יש כאילו בעולם מלא שפע, מלא אפשרויות. וכדי לקבל את השפע, אתה צריך שיהיה לך כלי לקבל את השפע, כלי קיבול. והכלי הקיבול לקבל את השפע זה הרצון. כאילו, אם אתה רוצה משהו, אפשר לתת לך אותו. אם אתה לא רוצה, איך ניתן לך אותו? עכשיו, אם ניתן לך משהו שאתה לא רוצה אותו, זה כמו לאנוס מישהו, אוקיי? אתה צריך לרצות אותו, ואז ניתן לך אותו, ואז אתה תחווה אותו טוב. עכשיו, כשאתה אומר, אני רוצה דייט עם אלוהים, אם אפשר לעשות את זה ביחד, אבל אם אתה לא מבין מה זה דייט עם אלוהים, אז איך נסדר לך דייט עם אלוהים? אתה צריך מה אתה רוצה בדיוק. כשאנחנו נדון, ננסה להבין מה זה אומר, אבל בעיקרון, כאילו, כשרוצים משהו, זה מעניין צריך לשאול את עצמו, מה זה אומר? מה אני רוצה? אני רוצה את הדייט עם אלוהים? אני רוצה את החוויה שנדמה לי המגניבה שיש בזה? מה אני באמת רוצה? אני רוצה את אני רק יכול להגיד לך שלסדר למישהו דייט עם אלוהים, הכוונה להפגיש את הבן אדם עם עצמו. בדיוק. אני רוצה להיפגש עם עצמי. אני רוצה שכל הדברים שכביכול אני מחפש בחוץ, כמו כל התחושות הטוב מזוגיות, מההצלחה בקריירה שלי, את כל תחושת הטוב הזאת אני אוכל להגיע אליה לבד מבלי לחפש אותם בדבר. אוקיי, אתה רוצה שיהיה לך את אותו תחושות טוב בלי שיהיה תלוי בשום דבר. כן. ואני רק אחדד, כי אתה אמרת שאתה רוצה להגיע אליהם לבד. כן. אז אני רק אחדד את העניין, להגיע אליהם לבד, לא הכוונה שתצטרך להתאמץ כדי להשיג אותם, הכוונה היא שתגיע למצב שהם יהיו לך גם בלי להתאמץ, בלי להתאמץ בכלל. זאת אומרת, אני אומר, תבין גם מה אתה רוצה, אתה צריך לרצות, כאילו בוא נציב את האתגר הגדול ביותר, שתגיע לאותו תחושות טוב גם בלי להתאמץ בכלל. בלי להתאמץ. לא, כי יש כאלה שחושבים, אני רוצה שהטוב יהיה תלוי בי ולא יהיה תלוי בדברים אחרים, אבל אתה עדיין צריך להתאמץ שיהיה תלוי בך. כן. נגיד לדוגמה, נגיד שאומרים למישהו תאהב את מה שיש, לדוגמה. או תחשוב חשיבה חיובית. זה עדיין לא מספיק טוב. למה זה לא מספיק טוב? כי נכון שזה לא תלוי בחיצוני, אבל זה עדיין תלוי באיך אתה חושב. אתה צריך להגיע למצב שזה יהיה אוטומט. שכאילו שלא תצטרך בכלל להתאמץ, לחפש. אז מה אתה רוצה? אתה רוצה דייט עם אלוהים? מה זה אומר דייט עם אלוהים? אז בוא נגיד לך, עכשיו את זה אתה יכול לקבל, אם את זה אתה יכול לקבל רק בדרך אחת. אם תפגוש את אלוהים. עכשיו, מה זה אומר לפגוש את אלוהים? מה זה אלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים פירושו הכוח שמניע את העולם. יש עולם, יש תהליכים, אנחנו עכשיו מדברים, אתה לדוגמה רוצה רצונות מסוימים, אוקיי? יש תהליכים, ויש כוח מסוים שמניע את כל התהליכים. ולפגוש את אלוהים פירושו להבין מהו אותו כוח שמניע את כל התהליכים. כשאתה תחווה את האירועים של המציאות, מהפרספקטיבה של מה שמפעיל אותם. מה הבנת אותי? לא הבנתי. אני אסביר עוד פעם. בן אדם נגיד לדוגמה אומר, אני רוצה זוגיות. בן אדם אומר, אני רוצה כסף, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה לטייל להודו. בסדר, רוצה רצונות. זה תהליכים, זה רצונות, יש לו רצונות, רצון כזה, רצון כזה, רצון כזה. עכשיו, כל הרצונות האלה, הם נובעים מאיזה רצון ראשון. הם נובעים מאלוהים, אוקיי? כאילו, יש איזה אלוהים אחד, משהו כלשהו, שהוא עושה דברים, ובסוף הם מתבטאים בכך שאתה רוצה משהו מסוים. אוקיי? ולפגוש את אלוהים פירושו, שתגלה מה אתה באמת רוצה. זאת אומרת, תבין מה הרצון הראשון שמניע את כל התהליכים. לפגוש את אלוהים פירושו לפגוש את האמת, להבין את האמת, מה באמת אני רוצה. זה נקרא לפגוש את אלוהים. שאני אומר באתר שבן אדם צריך לחקור מה הוא באמת רוצה, כי אם תגלה מה אתה באמת רוצה, זה בעצם נקרא שפגשת את אלוהים, ואז אתה תחווה את הרצונות שלך דרך השורש. עכשיו, מה זאת אומרת פרקטית? כן? מה אנחנו מחפשים? לפגוש את אלוהים פירושו לפגוש את האני האמיתי שלך. לפגוש את האני האמיתי פירושו לדעת על עצמך הכל.
לעשות היכרות עם עצמך. מי אני? מה אני? למה אני חי? למה אני קיים? מה התכלית שלי? לאיפה אני צריך להגיע? למה טוב לי לפעמים? למה רע לי? מי החליט שזה טוב? למה לפעמים אני מרגיש שזה טוב וזה רע? לפי מה אני מקבל החלטות? לפי מה אני מרגיש, לפי מה גורם לי להתאהב או לסנור? מה מניע את המערך, מה מניע את המערכות שלי? כאילו להכיר את עצמך, לדעת את עצמך, לנסות להבין מה מניע אותי. ואז דרך הכרת האני שלי, אז אני יכול בעצם לדעת גם כן למה אני רוצה דברים? נחדד, הכרת האני שלך פירושו לדעת למה אתה רוצה דברים. כן. הכרת האני פירושו שתדע על עצמך את הכל. תדע מי אתה באמת, האם אתה זה הגוף, האם אתה זה הנשמה, כמה זמן אתה חי, מתי נוצרת, למה נוצרת, מי יצר אותך, אם יצר אותך, אם כן למה. אתה צריך, יש ישות שקוראים לה אני, שאני אומר אני, רמה הדבר, מה המילה הכי פופולרית בעולם, אני. גם אם אתה לא אומר אותה, אתה מתכוון אליה, שאתה אומר למישהו, תביא לי משהו, לי, זה אני. אתה אומר, תראה איזה ציפור יפה, כאילו תראה, אני רואה ציפור יפה. המילה אני, החוויה של אני, היא החוויה הכי חזקה. גם חווה את הקיום שלו, זה הדבר הכי חזק. עכשיו אתה צריך להבין מה זה האני הזה. אני רוצה, אני אוהב, אני לא אוהב, אני טוב לי, אני בדיכאון, אני שמח, אני מאושר. מה זה האני הזה? מה זה? מה זה הדבר הזה? לדעת עליו הכל, להבין אחת ולתמיד מה זה האני. להיות אמיתי בידיעה שלך את עצמך. שבפועל זה אומר להתחיל להתבונן פנימה. אתה לוקח רצונות שלך, או התנהגויות שלך, ומתחיל לחקור אותם. מה אני רוצה? למה אני עושה ככה? למה כשהוא צעק עליי כעסתי? מה הסיבה? למה כשהורים שלי אמרו לי ככה וככה, למה זה השפיע עליי ככה ולא אחרת? למה כשאני רואה מישהו ברחוב אומר ככה, אני מרגיש בצורה מסוימת, למה לא אחרת? מה הסיבה? מה מניע אותי? מה קורה בתוכי? מבין את הרעיון? עכשיו... אז בעצם לסדר לי דייט עם אלוהים, זה ממש לסדר לי דייט עם עצמי. מי זה אלוהים? אלוהים זה האני האמיתי שלך. אם היית יודע מי היית באמת, היית חווה את אלוהים. רבי נחמן אומר, הדתיים אומרים, יהי רצון מלפניך, אדוני, שתביא לנו, בלה בלה בלה. רבי נחמן אומר, הבן אדם צריך להגיע למצב שהוא יגיד, יהי רצון מלפניי. שאתה תבין שאלוהים זה לא איזה ישות זרה, זה לא מישהו זר, זה אתה בכלל. אתה צריך להגיע למצב, אתה צריך להגיע למצב שכשהדתיים בבית כנסת מתפללים לאלוהים, אתה תבין שהם מתפללים אליך. יש איזושהי אפשרות שלבן אדם יש ניתוק מאלוהים, או חיבור לאלוהים, זאת אומרת, דרך האני? זאת אומרת שבן אדם מרגיש שהוא מבולבל לגמרי, מנותק, חסום, כל זה, הוא בעצם מנותק מאלוהים, מהאני שלו? מהאני האמיתי שלו. מהאני האמיתי שלו? בן אדם שעכשיו נגיד מרגיש בלבול, דיכאון, ייאוש, תסכול, האם הוא מבין למה הוא מרגיש את כל הדברים האלה? אם כן, הוא לא מנותק, הוא מחובר לאלוהים והוא חווה את זה כשלמות. ואם הוא לא מבין? אם הוא לא מבין, אז הוא סובל. אז הוא סובל, ואז הוא באמת הוא לא מחובר לאלוהים בעצם, הוא לא מרגיש את אלוהים. הוא לא חווה את הטוב שיש בסבל שלו. יש משהו אחד שמניע את כל התהליכים. יש שכל מסוים, יש לוגיקה מסוימת שלפיה פועל כל המערכת הרגשית. כל מה שאתה רוצה, כל מה שאתה מרגיש, כל מה שאתה חושב, זה פועל לפי מנגנון מסוים, לפי לוגיקה. כמו שיש המערכת Windows עובד בצורה מסוימת, ומקינטוש עובד בצורה אחרת, ויש כל דבר יש לו את הלוגיקה, והפלאפון יש לו את ההוראות שלו, יש מערכת חוקים של אש, ומערכת חוקים של מים, וכוח הצנטריפוגי, וכוח התנועה, וכוח הזה. יש מערכת חוקים, יש איזה נוסחה, משהו מסוים, שלפיו עובד המערכת הרגשית שלך. אתה צריך ללמוד, להבין, מה זה המערכת הרגשית הזאת? מה יש שם מאחורה? למה פעם אחת אני... למה כשמישהו משבח אותי, אני מרגיש טוב, ואם לא, אני מרגיש פחות טוב? למה? מה הסיבה? ולא להגיד כן, כי ככה אני רגיל, או כי ככה הרגילו אותי, לא, ומה יש מאחורה? למה? למה זה ככה באמת? למה? מה קורה בתוכי? מה יש שם? איזה טריגר מופעל? למה כשמישהי מחייכת אליי, או כשאני מרוויח יותר, אז זה גורם לי... מה זה מפעיל בתוכי? כי זה רק טריגרים שמפעילים בתוכך משהו. בעצם יש מצב שכאילו גורמים, ברגע שגורמים חיצוניים, נגיד כמו אישה, או... הצלחות בעסקים וכאלה שגורמים לי להרגיש טוב או שגורמים לי להרגיש רע, זה סוג של תלות רגשית, נכון? אם, כן. זה תלות, גם הטוב זה תלות רגשית. אני מרחם על אנשים שטוב להם.
וגם הרע זה תלות רגשית. זאת אומרת, שתי הדברים. אז בוא אני אחדד את העניין, אני אחדד את העניין. העניין הוא די פשוט. התחושת הטוב של האדם, יש אנשים שאומרים, בן אדם צריך להיות מאושר בלי סיבה. כן? ואני אומר שבן אדם צריך להיות מאושר עם סיבה. והסיבה זה היעדר הרצון. מה זאת אומרת? עוד פעם, יש אנשים שאומרים, בן אדם צריך להגיע למצב שיהיה לו טוב בלי סיבה. יש הרבה אנשים שאומרים, אני טוב לי בלי סיבה. אבל לא באמת טוב להם בלי סיבה. טוב להם כי אין דברים שגורם להם להרגיש רע. לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד מתעללים בו, אז מפסיקים להתעלל בו. אז הוא אומר, אני טוב לי בלי סיבה. לא נכון. עכשיו, זה נכון שאין דבר טוב שגורם לך להיות מאושר. אבל אתה מאושר כי אין דבר רע שגורם לך לא להיות מאושר. להיות מאושר בלי סיבה זה משהו אחר. להיות מאושר בלי סיבה פירושו שאתה תהנה מזה שאין לך רצון. יש הרבה סוגי הנאות בקטלוג. הנאות, אוקיי? יש הנאה שנובעת מדבקות, מחיבור מוחלט למציאות. כאשר בן אדם אין לו רצון, אז הוא מכיל בתוכו את הכל. להנות בלי סיבה, פירושו להנות מחוויית החיבור המוחלטת למציאות. שזה בעצם החיבור המוחלט לאלוהים. החיבור המוחלט לאמת, לאחדות, לאין רצון. כי אלוהים הוא מוגדר מה שיש לפני הרצון. Mm-hmm. כאילו יש לך רצון ולפניו יש אלוהים. אלוהים הוא לפני ההגדרה של הרצון. הנושא הוא פשוט, בן אדם צריך להגיע למצב שבו יהיה לו טוב תמיד בגלל שאין לו רצון. ואז הוא מכיל את הכל. מה הבאת? הבנתי שבעצם, קודם כל, בשביל להיות מאושר באושר בלתי תלוי, אתה צריך סיבה. נכון. הסיבה היא שאתה, שבעצם אתה צריך להיות, קודם כל, שלא יהיה לך רצון. זה הסיבה. שההנאה תבוא מתחושה של דבקות, של חיבור למציאות. קוראים לזה דבקות. חיבור. שכאילו אתה כל כך רוצה את המציאות, שכאילו הרצון שלך שקוף. לראות שאתה כאילו הרצון שלך מסוכרן עם המציאות ברמת האונליין, כאילו בזמן אמת. זאת אומרת שכל מה שקורה, שכל מה שקורה במציאות, זה הרצון שלי. בדיוק, אבל אני אחדד. זה לא שזה קורה ואחר כך אתה רוצה. כאילו, בא עם בן אדם, בן אדם זה קורה, ואז הוא רוצה את זה. אתה צריך להגיע למצב שאתה חווה את המציאות, שכאילו אתה רוצה, ואז זה קורה. אז אתה בעצם מה זה אלוהים? באנלוגיה. אתה בעצם יוצר את המציאות. מה זה אלוהים? אלוהים זה זה שרוצה, ואז זה קורה. קודם כל, זה לא שזה קורה, ואז הוא רוצה. נכון? הוא קודם רוצה, ואז זה קורה. כן. הרעיון הוא שבן אדם צריך להיות בתחושה, בחוויה שלו, שזה הוא רוצה, ואז זה קורה. היצירה נעשית מעצמה בכלל, אפילו לא רוצה, פשוט נעשה. בן אדם יש לו רצון. כל המציאות שיוצרת מציאות. אתה צריך לחוות את עצמך כזה שיוצר את המציאות. אתה צריך שאתה רואה מולך הבית, להגיד עכשיו אני רוצה שיהיה פה בית. לא אני מוכן שיהיה פה בית, אלא יש פה בית כי אני רוצה שהוא יהיה פה. זה שקשור לך להבין את זה. כי רק מה, מה זה אני? מה, אני לא, הבית הזה לא קשור אליי. אבל אם היית יודע מי אתה באמת, אז היית מבין שזה אתה זה שרוצה שיהיה פה בית. ואם אתה חווה את המציאות, ברמה הפרקטית אני רואה פה בניין. זאת אומרת, אז מה, זה, הוא קיים כבר. הוא קיים. זה לא שאני רוצה אותו. כשאתה אומר את המילה אני, ואתה מתכוון לגוף שלך, אז הבניין הזה היה קיים עוד לפניך. כן. אבל אם אתה תגיד את המילה אני ואתה תתכוון לאלוהים, אז אתה עכשיו רוצה שיהיה פה בניין. אבל זה לא משנה לי, כאילו, הבניין הוא קיים. אתה צריך להגיע למצב שכמו שאלוהים חווה את המציאות, ככה אתה תחווה אותה. תדמיין שאתה אלוהים. תדמיין שיש מישהו שקוראים לאלוהים. בתעודת זהות שלו כתוב אלוהים. יש לי שאלה, לא מבין. כן. זאת אומרת, ליצור את המציאות, זאת אומרת, שבעצם נגיד, אני רוצה שיהיה פה בניין, זאת אומרת שהבניין מתהווה באותו רגע. נכון, ברור, מה, לא ידעת? זה ליצור את המציאות. לא, אתה צריך להבין שכרגע הבניין פה, כי כרגע אתה רוצה שהוא יהיה פה. ואם אני לא רוצה שהוא יהיה פה? אז הוא לא היה פה. אם הוא פה, סימן שזה מה שאתה רוצה. לא, שאתה אומר, אני, אם אתה אומר, רגע, אבל אני יכול לא לרצות, ועובדה שזה קורה. כן. השאלה שאתה אומר, אני, למי אתה מתכוון? האם אתה מתכוון, אתה סובל מפיצול אישיות, כמו רבים וטובים אחרים. אתה, יש לך כמה ישויות.
זאת אומרת, אני, אתה מתכוון לאיזה חתיכת בשר, או לאיזה ישות קורא. כן. השאלה שאתה אומר, אני, למי אתה מתכוון? האם אתה מתכוון, אתה סובל מפיצול אישיות, כמו רבים וטובים אחרים. אתה, יש לך כמה ישויות. זאת אומרת, אני, אתה מתכוון לאיזה חתיכת בשר, או לאיזה ישות תודעתית. אתה לא מבין שאתה זה בכלל השורש של הכל. אני אסביר עוד פעם, מה אמרתי? אתה צריך להכיר את האני. מה זה אני? אני, ואני אומר, אני, מה זה אני? אם אתה תחקור, אתה בסופו של דבר, שתגיד את המילה אני, אתה תתכוון לכוח שמניע את המציאות. יש מציאות, יש בניין, יש אנשים, רוצים דברים. נגיד שמישהו אומר לך משהו, שמשהו קורה סביבך, אוקיי? יש משהו שעכשיו גורם לדבר הזה לקרות, משהו שעושה את הכל כל הזמן. עכשיו, תחשוב שאתה זה אותו כוח שמניע את הכל כל הזמן. תחשוב לרגע אחד, תנסה לדמיין שאתה זה אלוהים לצורך העניין, אוקיי? עכשיו תנסה לדמיין שאתה חווה את המציאות דרך העיניים של אלוהים. תחשוב שאתה אלוהים ואתה עכשיו רואה מישהו זז, מה אתה אומר? אתה לא אומר אני רוצה שהוא יזוז, כי זה ברור שאתה רוצה שהוא יזוז. אם לא היית רוצה שהוא יזוז, הוא לא היה זז. נכון או לא? נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מוזיז את היד. מה אתה אומר? זה אני מוזיז את היד. אתה לא צריך להגיד שאתה מוזיז את היד, ברור שאני מוזיז את היד, נכון? כן, זה יותר פשוט. יפה, נכון, נכון, לקחתי לך הקבלה, נכון? תלוי בך. זה אני, אני רוצה להוזיז את היד, אני מוזיז את היד. אבל זה יותר פשוט, זה תלוי בך. אז אתה צריך ככה לחוות את הכל. אתה צריך ככה לחוות את הכל. איך אני מגיע למצב שאני... רגע, הבנת? הבנתי. מה הבנת? תסביר. הבנתי שבעצם... כמו, תן את האנלוגיה, בוא ניקח את הדוגמה. קודם כל, אתה לא צריך להסתכל על הדברים ברמת הפרספקטיבה של אתה. זאת אומרת, אתה חתיכת בשר או אתה בן אדם. הנשמה, כן. אתה צריך להסתכל על לפני הנשמה. לפני הנשמה, זאת אומרת, אני אלוהים. אני הראשון בשרשרת. אני הראשון בשרשרת. ואותו תחושה שכמו שאני מזיז את היד, אותה תחושה כמו שאני מזיז את היד ו... שאתה מבין שזה אתה מוזיז את היד? אני מוזיז את היד. אני צריך להבין שברגע שהמכונית הזאת עוברת כרגע ברחוב, זה גם אותו תחושה. זה היד שלך. זה היד שלך. אבל... רגע, ואז, אם לדוגמה נגיד מישהו זורק עליך אבן, או נגיד אתה מפסיד כסף ואתה מרגיש רע, אתה צריך לחוות שגם הרע הוא היד שלך. וגם הכסף שהפסדת הוא היד שלך. ואתה עכשיו רוצה להפסיד את הכסף, ואתה עכשיו רוצה להרגיש את הרע. לא זה מישהו דפק אותי מבחוץ וגורם לי להרגיש רע. זה לא שיש אני ויש אירועים מבחוץ. לא, לא. עכשיו אני, הראשון, רוצה שמשה יפסיד כסף ושמשה ירגיש רע. אני רוצה שמשה יפסיד כסף ואני רוצה שמשה ירגיש רע. זה נקרא לקבל את זה, לא? לא, לא רוצה לקבל את זה. כשאתה מוזיז את היד, אתה אומר, אני מקבל את זה שהיד זזה? לא, אני מוזיז את היד. נכון? תשמע, כשאני מזיז את היד, אז אני מזיז את היד. כשמשה מפסיד כסף, וזה עצוב לי שהוא מפסיד כסף, אם אתה אומר לי... כי הוא חושב שזה לא תלוי בו. כי משה אומר, יש אני משה, שאני רוצה להרוויח כסף, ויש מישהו עכשיו משהו שגרם לי להפסיד כסף. הוא לא מבין שהוא זה לא משה, הוא זה מישהו אחר בכלל. שהוא גם המציא, הוא גם... אתה זה מישהו אחר, אתה לא משה, אתה מישהו אחר. כן. והמישהו אחר הזה, אחרי שיהיה משה, ואחרי שיהיה יהושע, ואחרי שיהיה זה, ואחרי שיהיה זה. מבין את העניין? כן. כאילו, לחוות את האני שלך אחרת. ולכן אמרתי, תשאל מה זה אני, מה זה אני. מה זה הדבר הזה? עד שאתה תבין שאני זה בכלל השורש. כשאתה תראה מולך משהו, אתה תגיד, רגע, זה אני בכלל עושה אותו עכשיו, אני מחיה אותו. תחשוב שאתה תצטרך להסתכל על המציאות מהנקודת מבט של אלוהים. אתה צריך להבין שאתה הראשון בשרשרת, שאין מעליך אף אחד. זאת אומרת, אני מעל הכל. אתה הראשון. אתה צריך להיות בחוויה הזאת, בחוויה של הכוח המוחלט, של הבחירה המוחלטת. איך מגיעים לחוויה הזאת? יפה, אז קודם כל הבנת מה זה נקרא לסדר דייט עם אלוהים? כן. מה הבנת? הבנתי שלסדר דייט עם אלוהים זה להגיע לרמת הבנה שאני זה לא אני הזה שאני מרגיש עכשיו. אני בעצם אלוהים. אני בעצם זה שבעצם אם קוראים דברים, אני זה שרוצה אותם. אני זה שקובע אותם. לא רק שקובע אותם, שמהווה אותם. מהווה אותם. אבל כשהרכב זז, לא רק שאתה רוצה שהוא יזוז, אתה עושה שיהיה רכב בכלל. אתה עושה שיהיה פה את המקום, ואתה עושה שבתוך המקום יהיה פה רכב, ואתה עושה שעכשיו הרכב יזוז. ואתה עושה גם את הזמן של האירועים. אתה נמצא לפני הכל. אוקיי. עכשיו אני אוסיף עוד דבר.
כלב לדוגמה, כן. לא צריך לשכנע את עצמו שהוא כלב, נכון? הוא כלב, הוא לא אומר, כן. אני כלב, נכון? הוא כלב. כלב. יפה. אלוהים לא צריך להגיד לעצמו, אני אלוהים. הוא אלוהים. אתה, נכון? השולחן לא אומר לעצמו אני שולחן, הוא שולחן. אתה צריך להיות בחוויה כזאת שאתה לא אומר לעצמך אני אלוהים. אתה אלוהים. אוקיי. מה הבנת? הבנתי שבעצם אני אפילו לא צריך לדעת שאני אלוהים. כן, כמו שהשולחן לא אומר, מנסה להזכיר לעצמו שהוא שולחן. הוא שולחן, הוא לא צריך להתאמץ להגיד שהוא שולחן. פשוט שולחן. גם השולחן הוא אלוהים. נכון. לא, אבל שנייה, אני אומר משהו אחר. הרעיון הוא שאם בן אדם אומר, טוב, מעכשיו אני אתחיל להגיד לעצמי שאני אלוהים, אתחיל לנסות לשכנע את עצמי, אז אתה לא אלוהים, אתה גם, זה גם לא אמיתי. גם, אתה אף פעם לא, כי אלוהים לא צריך להגיד שהוא אלוהים, הוא אלוהים. זה רק במקום שבו אתה ככה חווה, כאילו, כמו שאתה מרגיש שאתה מוזיז את היד, אתה מבין שאתה מוזיז את היד. אתה לא צריך להתאמץ, להגיד לך, כן, אני מוזיז את היד. אז איך בעצם אני מגיע למקום שאני ככה חווה? בלי להתאמץ. עכשיו יש רק שתי אפשרויות. קודם כל, כעיקרונו של הדבר הזה אפשרי או שהוא לא אפשרי. נכון? נכון. יכול להיות שאין אפשרות. יכול להיות שכל מה שאני אומר זה סתם איזה חלום שאין דרך להשיג אותו. יכול להיות? יכול להיות. עכשיו צריך לבדוק. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. במה תלוי, מה אנחנו מנסים עכשיו לגלות? האם אני יכול לחוות את החוויה שאני אלוהים בלי להתאמץ? ואם? אם או כשכן או שלא. איך? אם כן, איך? אם כן, איך? ואם לא, אז לא. אם לא, אז לא. אז נדע שאי אפשר. כן. ואז פנטזיה אחת נגיד אי אפשר, אבל נדע שאי אפשר. עכשיו בוא נבדוק. עכשיו תתרכז טוב טוב. לכאורה, אתה יכול לחוות את זה, למה? אם תנסה לשכנע את עצמך שאתה זה אלוהים, בסוף תחווה את זה. אבל זה שקר. יפה, אבל זה שקר. זה שקר כי אני משכנע את עצמי. נכון, ולכן, איך נדע אם אתה יכול או לא? זה תלוי רק בדבר אחד. אם אתה כבר כזה, אז אתה יכול. כי אתה כבר כזה. ואם אתה לא כזה, אז אתה לא יכול. זאת אומרת, אם אתה לא באמת אלוהים, אז אין שום דרך בעולם שתחווה את עצמך שאתה אלוהים בלי להתאמץ. כי אתה צריך לשקר להגיד שאתה אלוהים. אם אתה כרגע לא אלוהים, אז לא יעזור לך, אם אתה כרגע לא שולחן, אז לא יעזור לך להגיד, אני שולחן, אני שולחן. כי תמיד אתה צריך לשקר כדי להפוך את עצמך להיות שולחן. אתה לא שולחן. אתה יכול עד מחר להגיד שאתה שולחן, אבל השולחן לא אומר צריך להגיד שאתה שולחן. אתה צריך להגיד שאתה שולחן, אתה צריך לשקר, כי זה לא האמת. אותו דבר לגבי אלוהים. אם אתה כבר אלוהים, אז ההיגיון אומר שאתה יכול להגיע לזה. תכף נסביר איך, אוקיי? אבל אם אתה לא אלוהים, אז אין לך דרך. אם אתה כרגע לא אלוהים, אז אין לך שום דרך בעולם להגיע לזה, כי אתה תמיד תצטרך לשקר. השאלה היא מבחינה אובייקטיבית מה אתה. אם מבחינה אובייקטיבית אתה לא אלוהים, אם מבחינת האמת, האמיתית, המוחלטת, לא מה שנדמה לך, מבחינת מה האמת, איך להגיע לזה זה שאלה אחרת, אבל אם מבחינת האמת האובייקטיבית של המציאות, אם אתה לא אלוהים, אז לא משנה מה תעשה, זה לא יעבוד לך. כי אתה תמיד צריך לשקר להגיד שאתה אלוהים, כן? אבל אם אתה כבר אלוהים, אז כל מה שאתה צריך לעשות, זה לגלות את האלוהים שלי? זה להפסיק לשקר ולהגיד שאתה לא אלוהים. אוקיי, זאת אומרת, זה הפוך. כמו שהשולחן חושב שהוא כיסא, אתה אומר לו, תפסיק לשקר, אתה שולחן, אל תתנגד למי שאתה. תן לראות אם הבנתי. יש מצב קיים, זאת אומרת, ברמה... יש מציאות. יש מציאות. במציאות אני יכול, או שאני בעצם אלוהים, או שאני לא אלוהים, כן? עכשיו, בעצם מה ש... או שאולי אתה גם וגם, לא משנה. אם נגיד עכשיו אני לא יודע אם אני אלוהים או לא, ואני צריך להתאמץ שאני אלוהים, ולהגיד לעצמי שאני אלוהים, אז בעצם אני משקר את עצמי. אז זה לא יעבוד. זה לא יעבוד לי. זה יעבוד לך כמו בזיוף. זה אף פעם לא יהיה אמיתי. זה תמיד, זה לא יעבוד. אבל אם אני אלוהים, זה אומר שאני בעצם רק צריך לגלות שאני את האלוהים שקיים, וזהו, לגלות את שאני אלוהים. אתה צריך לגלות מה האמת. כן, אם את בהנחה, אתה צריך לגלות מה האמת. האם אני באמת אלוהים? שעכשיו רכב עובר מולי ברחוב. זה בעצם לגלות את האני האמיתי שלי. כמו שאמרת בהתחלה. לגלות מי אני באמת. כן, לגלות מי אני באמת. ואז יכול להיות שאתה תגלה שאתה לא אלוהים. אז תבין, אוקיי, החלום הזה הלך לאיבוד כי אני לא אלוהים. לא, לא אכלת אותה. אתה תבין שאתה לא אלוהים, וזהו. לא, לא, לא בהכרח אכלת אותה. לא יהיה לי דייט. כל מה שרציתי... לא, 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 אל תדע. גם אם תגלה שאתה לא אלוהים, זה גם נקרא לפגוש את אלוהים. עיקר שתבין מי אתה. אוקיי. ת
תדע שאתה לא יכול לעשות כלום, זה גם כן, גם שכל גדול. זה מספיק טוב לדעת מה אתה יכול ומה אתה לא יכול. כן, להיות אמיתי במשהו, לגלות את אלוהים פירושו להיות אמיתי במשהו. גם לדעת במוחלטות שאתה לא אלוהים, זה גם כן נקרא לפגוש את אלוהים. כאילו, המזל הוא שכל מסקנה שלא תגיע אליה, היא תהיה טובה באותו מידה. בתנאי שהיא תהיה מוחלטת. בתנאי שהיא תהיה מוחלטת, שלא... אבל יכול להיות אולי שאני כן גורם לרכב הזה לזוז ואני רק לא יודע את זה? זה לא מוחלט, מוחלט טוטלי. שאין שאלות בכלל. שאין לך אפילו אפשרות לחשוב אחרת, כאילו. אומרת, שאתה לא צריך לנסות לשכנע את עצמך, כי נגיד הדתיים כל הזמן הם מנסים לשכנע את עצמם שיש אלוהים, גם מנסים להוכיח לעצמם שיש. אתה צריך להגיע למצב, כמו שאלוהים לא מנסה לשכנע את עצמו שיש, ודאות. כי מבחינתו אין, אלוהים לא מנסה להגיד לעצמו שיש אלוהים, כי אין אלוהים. מה זה אלוהים? אם תשאל את אלוהים, יש אלוהים? מה זה? הוא אף פעם לא פגש אותו. זהו, הוא לקומץ השולחן, לא יודע שהוא שולחן. כמו כל התחושות, הטובות או הרעות, זאת אומרת, שאתה לא יודע בעצם מה זה, מה זה בכלל כלום. זאת אומרת, לומר עצמך, נגיד, אני מאושר, מה זה? או אם אני חווה דיכאון, אז מה זה דיכאון? כל הדברים בעצם, אתה לא חווה אותם, גם אלוהים. שאתה לא יהיה לך אפילו את הספק, שלא יהיה לך אפילו את ההתלבטות, שמבחינתך כשיעבור רכב ברחוב, אתה לא תצטרך להגיד לעצמך, רגע, זה אני או לא אני. כאילו זה יהיה, כאילו, אתה יודע, זה יהיה טבעי, זה לא... בשביל להגיע לזה, אני צריך לשכוח את כל ה... אתה לא צריך כלום, אתה צריך... כמה עשרות שנים שעברתי. אתה לא צריך לשכוח כלום, לא, אתה צריך לבדוק מה האמת. אוקיי. מה האמת, להיות אמיתי, מה האמת. להיות אמיתי. איך לב... אוקיי, הבנו את העניין? כן. אתה צריך לגלות אחת ולתמיד מה האמת, האם אני אלוהים או לא. עכשיו השאלה היא, מה זה אומר? אוקיי, אני רוצה להיות אמיתי, מה זה אומר? מה זה אומר? אני מוכן להיות אמיתי. אוקיי. למה אתה מוכן להיות אמיתי? בוא נבדוק אם אתה באמת מוכן, למה אתה רוצה להיות אמיתי? זאת אומרת, אני מוכן להיות אמיתי, למה? מה האינטרס שלך? מה זה ייתן לך? לדעת. אתה הולך ליפול בפח, אל תדאג. לדעת אם אני באמת יכול להיות אלוהים או לא. הבנת למה אתה לא אמיתי? למה? כי אתה רוצה להיות אמיתי בשביל משהו אחר. אתה רוצה לדעת אם יש אלוהים או לא, אם אני אלוהים או לא, ואתה אומר, טוב, בשביל זה אני צריך להיות אמיתי. אז מה אתה מחפש? להיות אמיתי או לדעת אם אתה יכול להיות אלוהים או לא? תמיד אתה צריך להיות ממוקד. מה אתה באמת רוצה? להיות אמיתי. למה אתה רוצה להיות אמיתי? למה אתה רוצה להיות אמיתי? אתה חייב להבין את זה, כי אי אפשר לזגזג, אין פה קיצור אליך, להיות אמיתי זה משהו אחר. למה אתה רוצה להיות אמיתי? גם אם אתה לא רוצה, תגיד לא רוצה להיות אמיתי, תהיה אמיתי, תגיד לא רוצה, לא יודע למה. אין לי מושג, חלקית, אני חלקית רוצה ככה, אבל מה האמת? אתה אמרת שאתה מוכן להיות אמיתי, נכון? כן. יפה, בא לך להיות אמיתי, למה? האם זה משרת, האם אתה חושב שאם תהיה אמיתי זה יגרום לך להרגיש יותר טוב? אתמול רצית להיות אמיתי? כן. פחות מעכשיו? לא. אוקיי, לא יודע, יפה, אוקיי, יכול להיות. הנושא הוא פשוט, בוא נפשט לך. כן. להיות אמיתי פירושו להיות אמיתי בכל מחיר. זה הכוונה להיות אמיתי. אם בכל מחיר פירושו, גם אם זה יגרום לי להרגיש רע. אם מה שמניע אותך לחפש את האמת זה כדי להרגיש טוב, אתה לא מחפש את האמת, אתה מחפש להמשיך לשקר כדי להרגיש טוב. אז בעצם... אתה חייב לקלוט את זה, להיות אמיתי פירושו, גם אם זה יעלה לך בחייך, בשביעותך, בהכל. אני רוצה להיות אמיתי בשביל לחוות את כל התחושות בצורה אמיתית. אז לא אכפת לך מה האמת, אכפת לך החוויה. תזכור את זה, אתה חייב להבין את הנושא, אין פה אפשרות לזגזיל. אז גם זה שקר? לא, שנייה, קודם כל נבין, לפני גם זה שקר. אני רוצה לדעת מה האמת ומה שקר. אני לפעמים מה האמת והשקר זה בלבול. מה זה ייתן לך? זה ייתן לי יותר בהירות? אז אתה לא רוצה את האמת, אתה חייב להבין. בן אדם, הסיבה, אתה היית צריך לענות לי, למה אני רוצה את האמת? כי אני רוצה את האמת. למה אתה שואל מי ברא את העולם? כי אני רוצה לדעת מי ברא את העולם. זה אין לי שום סיבה אחרת. זה הכל, כן, זה מה שאני רוצה. המיקוד זה על הדבר עצמו? זה התכלית. למה אני שואל, למה אני רוצה מה שאני רוצה, כדי לדעת למה אני רוצה מה שאני רוצה, זה המטרה. אז אני חושב שבעצם כאילו רוב האנשים... לא רוב האנשים, כל האנשים. כל האנשים לא יודעים את האמת. לא מחפשים את האמת. לא יודעים גם איך לחפש, או שלא יודעים איך למצוא את האמת, כי הם לא יודעים מה זה למצוא את האמת בכלל, קודם כל. הם לא יודעים מה זה בעצם התהליך. נכון, למה? תסביר למה.
למצוא את האמת. כי מה הם מחפשים? הם מחפשים. להרגיש רק טוב. הם רוצים שהאמת ישרת אותם. זה כמו הדתיים שאלוהים עובד אצלם. הוא אחראי לתת להם שכר בגן עדן, אז הם אומרים, טוב, בוא נתפלל אליו כדי שיתן לנו שכר בגן עדן. אם נגיד אלוהים היה אומר, תקשיבו, אני יוצא לשביתה, מעכשיו הגן עדן והגנון לא תלויים בי, אז הם אומרים, טוב, בוא נתפלל אליו כדי שיתן לנו שכר בגן עדן. אם נגיד אלוהים היה אומר, תקשיבו, אני יוצא לשביתה, מעכשיו הגן עדן והגנון לא תלויים בי, אז הם אומרים, טוב, אז לא צריך יותר לעשות מצוות. אכפת לנו. נראה שהוא בכלל, הם לא אכפת להם ממנו, בכלל אכפת להם מהגן עדן שהוא אמור לתת להם. אותו דבר, בן אדם חילוני, או בן אדם שאומר, אני מחפש את האמת. למה אתה מחפש את האמת? כי תגרום לי להרגיש טוב. אז אתה לא מחפש את האמת, האמת עובדת אצלך בסך הכל. אתה לא מחפש, מה אכפת לך מה האמת? שאלה. ולכן לחפש את האמת, אני גם חייב להסביר למה. כי אתה לא יכול לחפש את האמת לא באמת. כי אז אתה לא באמת... זה אותו דבר, רגע, שאלה. זה אותו דבר כמו, נגיד, להיות אמיתי, זה אומר, נגיד, אני רוצה הרבה כסף. כן? טוב מאוד. להיות אמיתי, זה למה אתה רוצה הרבה כסף? כי אני רוצה הרבה כסף, זה התשובה? מצד האמת, כן. וזה להיות אמיתי? לא בגלל שאני רוצה כסף. אלוהים, למה אלוהים בראת העולם? למה אלוהים בראת העולם? לא, כי אם אתה רוצה כסף כדי שיהיה לך בית גדול, אז אתה לא רוצה את הכסף, אתה רוצה את הבית הגדול. זה נקרא להיות אמיתי או לא אמיתי? השאלה היא איך אתה חווה את הרצונות שלך. כשאתה אומר למישהו אני רוצה כסף, מה אתה חווה? שאתה רוצה את הכסף או אתה רוצה את מה שהכסף ייתן לך? כשמישהו אומר אני רוצה זוגיות, מה אתה רוצה? את הזוגיות או את מה שזוגיות ייתן לך? כשאתה אומר אני רוצה לא למות, אתה לא רוצה למות או שאתה לא רוצה לחוות את מה שאתה חושב שיקרה לך אחרי המוות? מה אתה באמת רוצה? ואם תהיה מספיק אמיתי, בסופו של דבר אתה תחווה את האין רצון. כי אתה תבין שאתה לא באמת רוצה את זה. בכלל אתה לא רוצה שום דבר, זה רק קורה מעצמו או משהו כזה. להיות אמיתי פירושו להכיר את עצמך. בוא נחבר את זה. שגם תבין מה זה פרקטית. פירושו להיות מוחלט, להפסיק לשקר. רבי נחמן אומר להיזהר לא להוציא דבר שקר מפיו. אל תשקר. עכשיו לא לשקר, הכוונה לא לשקר פה. אתה יכול לשקר, פה זה עולם השקר, פה כולם משקרים כל הזמן. אתה יכול לשקר, אין בעיה שתשקר. הרעיון הוא שאל תשקר פה. אל תשקר ותגיד אני רוצה כסף. כאילו, מה אתה רוצה? כסף. למה אתה רוצה כסף? כי אתה רוצה שיקנה לך הבית, נכון? אז מה אתה רוצה? את הכסף או את הבית? את הבית. אז אל תגיד אני רוצה כסף. עכשיו, למה אתה רוצה בית? כי אתה רוצה שקט נפשי. אז מה אתה רוצה? את הכסף, את הבית או את השקט הנפשי? שקט הנפשי. אז אל תשקר ותגיד אני רוצה בית או אני רוצה כסף, אני רוצה שקט נפשי. אתה חייב להיות מחובר לעצמך, כי אם בן אדם בתוכו רוצה שקט נפשי, והוא משקר ואומר אני רוצה כסף, אז הוא לא מחובר לעצמו, כי משהו באמת רוצה איזה שקט נפשי, אבל הוא משקר ואומר אני רוצה כסף. אז אנחנו מעלים גם את הרצון לשקט הנפשי, כי גם את זה אמורים להעלים. לאט לאט, כל מה שאנחנו צריכים זה שבן אדם מתחבר לעצמו לאט לאט. בן אדם צריך להיות אמיתי, מה באמת אני רוצה? לדוגמה, נגיד בן אדם הולך ברחוב, הוא רואה נגיד חתול שמתעללים בו, נניח, רואה מישהו שמתעללים בו, ואז ממש רע לו, הוא אומר, אני לא רוצה שיתעללו בו. הוא משקר, כי לא אכפת לך שמתעללים בו, אכפת לך שאתה לא רוצה להרגיש רע בכלל. נכון? כן. זאת אומרת, אם הוא אומר, אם הוא אומר, אני לא רוצה שיתעללו בחתול... בעצם מה שאתה רוצה זה לא להרגיש רע עם זה שמתעללים בו. לא אכפת לך מהחתול, אל תהיה שקרן, אל תגיד שאכפת לך מהחתול, אכפת לך מזה שאתה מרגיש רע. זאת אומרת, אם היית רוצה... אז אם היית אומר לי, נגיד, אם אני עכשיו הולך ברחוב, ואני אומר, אני רואה חתול שמתעללים בו, ואני אומר, אכפת לי מזה, שרע לי מזה שמתעללים בחתול, וממש לא אכפת לי מהחתול, אז אני אמיתי? כן. יותר מאשר... השאלה מה האמת? השאלה מה האמת? השאלה מה האמת? כאשר אתה נגיד רואה שמתעללים בחתול, תכף דוגמה, נגיד שאתה חולה ורע לך, ואתה הולך לרופא ואתה רוצה להיות בריא. זה לחוות את כל העולם בצורה אחרת. את בצורה אמיתית, רצית האמת. תהיה אמיתי עם עצמך, מה האמת? זה אפילו יכול להיות מצחיק. זה אנשים שואלים אותך, נגיד, למה לקחת כלב? לקחתי כלב מהצרכים האגואיסטיים שלי, שפשוט הכלב הזה... נכון, זאת האמת. הוא משעמם בבית, ואין לי על מה להסתכל. כן. אבל זה גם לא אמת. למה זה לא אמת? כי לקחתי... כי אתה לא מחפש את הלא שיהיה לי משעמם. אתה מחפש שיהיה לי טוב. כן. אני בכלל רוצה להרגיש טוב, ואני חושב שאם יהיה משהו שעשה לי שלא משעמם, ולכן אני סוף הבאתי את הכלב, אבל מה באמת אני רוצה? אני רוצה בכלל את הטוב. אז זה בעצם, אני מתחיל להבין שזה בעצם ההתחלה של לחוות את זה ברגע שאתה... להיות אותנטי עם עצמך. אתה באמת מה באמת אני רוצה? אתה באמת חווה את אלוהים, כי אתה בעצם כאילו ממש מתמקד ברצון האמיתי שלך. עד שבסופו של דבר אתה תחווה את זה דרך הרצון הראשון, שזה הרצון של אלוהים.
שהרצון הראשון בעצם זה אם לקחתי כלב, זה כי לקחתי כלב, נקודה. לא, זה הרצון הסופי. בסוף התהליך, אחרי שתחווה את האין רצון, אז לקחת כלב כי לקחת כלב. זה בסוף, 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 אחרי, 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 אחרי. לקחתי כלב כי לקחתי כלב. בסוף, אחרי כן. שתגיע לרצון הראשון, כן. למה לקחתי כלב? עוד פעם, אתה יכול לתת להם סיבות, כן? כן. אבל מצד אמת לקחת כלב כי עכשיו אתה רוצה שיהיה פה כלב, זה בכלל לא קשור לשום סיבה. בסוף, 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 אתה, הרצון שלך להיות עם, לקחת כלב הביתה זה בגלל שאתה רוצה לקחת כלב הביתה, זהו. כי אתה לא תלוי בשום דבר. כשאתה לא תלוי בשום דבר, אז אתה עושה את הדברים כדי לעשות אותם. הרי אנחנו רוצים, הרי בן אדם עושה דברים כי הם נותנים לו תועלת. אבל אם אתה מגיע למצב שאתה מלא מבפנים באופן מוחלט, אז למה אתה עושה דברים? כדי לעשות דברים. בלי שום סיבה אחרת. אני אוכל כדי לאכול. כי אין לי שום משמעות אם אני אחי או אמות, אין שום משמעות אם אני אהיה בריא או חולה. הסיבה היחידה שאני אוכל זה כדי לאכול. עכשיו אתה יכול לשאול, אז למה אתה דווקא אוכל ולא עושה משהו אחר? זה שאלה אחרת. אבל הרעיון הוא, אבל זה בסוף, בסוף התהליך אתה ממש תחווה, למה יש פה עמוד? כי עכשיו אני רוצה שיהיה פה עמוד. זה הסיבה, אין שום סיבה נוספת. אבל זה בסוף התהליך. אבל רגע, ואני רוצה לתת את הדוגמה, עוד פעם נגיד, נגיד שבן אדם נגיד רואה חתול, נגיד שמתעללים בו לדוגמה, אוקיי? לא, בוא נגיד ניתן דוגמה, נגיד בן אדם נגיד ששוכב חולה במיטה. הוא מראה לי, אני רוצה תרופה, אני רוצה תרופה, אני רוצה ללכת לרופא, איפה הרופא, מתי יבוא הבוקר שהרופא יהיה, נכון? כן. הוא משקר. למה הוא משקר? עוד פעם, זה, אתה יכול ללכת לרופא, כן? אבל תזכור מה אתה באמת רוצה. מה שאתה רוצה זה לא להרגיש רע. לא אכפת לך בכלל. לא, נגיד בן אדם נגיד חולה שכואב לו, לדוגמה. ומה שאתה באמת רוצה זה לא להרגיש רע. לא אכפת לך שאתה חולה. אם היית חולה ולא היית מרגיש, והגוף לא מפריע לך, לא אכפת לך. לא באמת אכפת לך מזה שאתה חולה. אכפת לך מזה שאתה מרגיש רע עם זה שאתה חולה. הבעיה היא לא במה שקורה, הבעיה היא במה שאתה חווה. אתה בכלל רוצה להיפטר מהרצון. ואני רוצה לרצות את מה, אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני, זה מה שאתה רוצה. הבנתי. תן דוגמה, בן אדם נגיד עכשיו מרביצים לו, הוא אומר אל תרביצו לי. השאלה מה הוא חווה? האם הוא חווה אני לא רוצה שירביצו לי, או שהוא חווה אני רוצה להרגיש טוב? אם הוא אומר אני לא רוצה שירביצו לי, אז הוא שקרן. כי למה אתה לא רוצה שירביצו לך? כי זה כואב לך. אז מה אם זה כואב לך? אז זה גורם לך להרגיש רע. אז מה אתה באמת רוצה? אז למה אתה לא רוצה שירביצו לך? כדי לא להרגיש רע. אז אם אתה אומר, שרת, שמה אתה באמת רוצה? לא להרגיש רע. אז למה אתה אומר שאתה לא רוצה שירביצו לך? אז אם אתה, תגיד, אני לא רוצה להרגיש רע, ונדמה לי עכשיו שאם לא ירביצו לי, אני לא ארגיש רע, ולכן אני לא רוצה שירביצו לי, אבל תזכור שמה שאתה באמת רוצה זה לא להרגיש רע, לא אכפת לך להרביצים חול. זה להיות אמיתי. תבין מי אתה, מה אתה באמת רוצה? אני לא רוצה להרגיש רע. מה זה משנה בכלל אם, אם אני בריא או חולה, או עם זוגיות או בלי זוגיות, עם כסף, בלי כסף, מה זה משנה בכלל? מה זה משנה? כל מה שאני רוצה זה שהמציאות תהיה, שתמיד יהיה לי טוב, שאני ארצה את מה שקורה. נכון או לא נכון? נכון. מה את אומרת? אני שואלת הלאה, האם אני אמורה להגיע, כשהגעתי להבנה, וגם הגעתי פה, שכל החיים שלי חיפשתי את האמת ואת אלוהים וכל הכתות, ואז פתאום הוא הביא אותי למקום שהבנתי שאני בכלל משקרת, אני שנים רבות הולכת ומסתובבת בעולם ולכל הכתות, רק כי אני רוצה שיהיה לי טוב, לא כי מעניין אותי מהאמת, לדוגמה, כן? חיפשתי את האמת תמיד. עכשיו השאלה שלי הלאה. אוקיי, הלאה. האם אני אמורה להעלים את הרצון הזה להרגיש טוב? אני מבינה שכן, את לא אמורה להעלים שום דבר. אנחנו לא אמורים לעשות שום דבר, אמורים להיות אמיתיים. תבין, מה אנחנו עושים? שלב ראשון, להיות אמיתי, מה אני באמת רוצה. להפסיק לשקר שאני רוצה להיות בריא, להפסיק לשקר שאני רוצה כסף, להפסיק לשקר שאני רוצה זוגיות, להפסיק לשקר שאני רוצה שהילדים שלי יהיו בריאים, להפסיק לשקר שאני רוצה שאמא שלי תהיה מרוצה. תפסיק לשקר, תגיד, אני אגואיסט, מניאק, שכל מה שהוא רוצה זה להרגיש טוב, אוקיי? אל תפחד, מה האמת? רגע, רגע אחד, תהיה אמיתי, רגע, קודם כל תחווה את זה במוחלטות, תפסיק לשקר, להגיד את זה. זה בעצם התהליך הראשון שבן אדם צריך לעבור, הוא צריך שלב שלב אנחנו עוברים, אם אתה עוד לא, אם אתה עדיין נדמה לך שאתה רוצה דברים, ואתה עוד לא קולט שכל מה שאתה רוצה זה שיהיה לך טוב, שאתה רוצה בעצם שלא יהיה הפרדה בין המציאות לרצון שלך, אתה עדיין, אתה איך תגיע ללפני, אחר כך נגלה למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב, בסדר, זה אחר כך, אבל קודם, מה האמת, למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב?
אבל עד שאתה עוד לא, האם עדיין נדמה לך שאתה מחפש דברים אחרים, אז איך נביא אותך לפנימי יותר? קודם כל אנחנו אמורים לקחת את כל הרצונות ולנקז אותם ברצון להרגיש טוב. בן אדם נגיד שנמצא בזוגיות ולא טוב לו, והוא שם, הוא אומר אני רוצה זוגיות, אז הוא משקר, כי אתה לא רוצה את הזוגיות, אתה רוצה להרגיש טוב. או בן אדם שעוזר לאחרים ואומר, אלוהים לדוגמה, אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה שאלוהים עוזר לאחרים, הוא עושה להם טוב. לא נכון, אלוהים עושה כי הוא אגומניה, כשהוא עושה רק את מה שהוא רוצה. הישות האגואיסטית ביותר בעולם זה אלוהים, כי הוא עושה רק את מה שהוא רוצה, הוא אף פעם לא עשה שום דבר שהוא לא רוצה. אבל מצד שני הוא גם מסכן, כי הוא אף פעם לא יכול לעשות משהו שהוא לא רוצה. כי הוא מחליט מה לעשות, הרי אף אחד לא אומר לו מה לעשות. אבל מצד נוסף, הוא אף פעם לא מחליט שום דבר. לא משנה, זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, הוא לא לפחד להגיד את האמת. מה האמת? אני עושה כי ככה אני רוצה, כי זה גורם לי להרגיש טוב. אני דואגת לילדים שלי. לא, אבל צריך... מה, זה רק להגיד את זה, או שצריך באמת, כאילו... אם עוד לא, להגיד את זה, לא? קודם כל, מה האמת? קודם כל, כן, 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 כן. קודם כל, מה האמת? אם זה האמת, תתחיל להגיד את זה. כן? זאת אומרת, התהליך הוא בעצם לבוא ולהגיד את זה, תתחיל להיצמד לאמת כמה שיותר. גם אם אתה לא מרגיש את זה, שנייה, גם אם אתה לא מרגיש את זה, זה האמת, אז תגיד את זה. נגיד, אם למשל, לדוגמה, נפרדתי מחברה. היא שואלת אותי למה, אני אומר לה, כי את גורמת לי להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב, זה להיות אמיתי? כי הסיבה היחידה שרציתי להיות איתך זה כדי להרגיש טוב, ועכשיו אני לא מרגיש איתך טוב, זה הכל. זה להיות אמיתי. זאת האמת? זה האמת. אז זה הכל. בפשיטות ובתמימות, מה שנקרא. ממש ככה, אתה מתחיל לעשות את הכל? תפסיק לשקר, תפסיק להיות שקרן, תפסיק לעשות סחור סחור. טוב או רע, זה הכל. מה האמת? נכון? מה האמת? לא, לפי אמת, לא אכפת לי טוב או רע. מה האמת? מה אכפת לי אם זה טוב או רע? מה האמת? בסופו של דבר הכל מתנקז בלהרגיש טוב או להרגיש רע. מאיפה אתה יודע? לא נכון. תן לי דוגמה למשהו שהוא שונה. ברור, זה מה שאני אקדם אותך אחר כך. זה על האחר כך, אבל עכשיו. עכשיו כן, עכשיו כן, נכון. זה התהליך הראשון בעצם, שבן אדם צריך לעבור. כי אני אגואיסט, ואני רוצה שזה יהיה כרצוני. זאת אומרת, אז יש כאילו תהליכים בדייט עם אלוהים. התהליך הראשון בשביל להכיר את אלוהים... אלוהים הוא האלוהים, הוא האמת. כשאני אומר לך, תכיר את אלוהים, פירושו תכיר את האמת. והשלב הראשון זה תפסיק לשקר. תבין שאתה אגואיסט. נגיד, אחד השקרים שיש היום בקבלה, זה שקוראים לזה בקבלה, זה יש רצון לקבל, רצון לתת. אל תגיד אני רוצה לקבל, תגיד אני רוצה לתת. כאילו תהיה שקרן, אחוש שקשוקה, למה? כי אלוהים הוא זה שרוצה כל הזמן לקבל. ועוד אומרים לך, אלוהים רוצה לתת, ואתה רוצה לקבל. לא, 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 אלוהים רוצה לקבל. כל מה שהוא עושה זה כי הוא רוצה, כי הוא מקבל מזה הנאה. ואתה צריך להצמד למי שאתה באמת. אם אתה אגואיסט, תהיה אגואיסט. אל תשקר. כי אתה באמת אגואיסט, לא יעזור, גם אם תשקר זה לא יעזור, אתה תישאר אגואיסט, זאת האמת. תפסיק להגיד שאתה מחפש, יותר מזה, גם תפסיק להגיד שאתה מחפש את האמת. האמת רק עובדת אצלך. דתי, תבין, הדתי שיגיד לעצמו את האמת, הוא יפסיק להיות דתי. למה? כי הוא נדמה לו שהוא בכלל, אם עכשיו הדתי היה רואה מישהו שמשתחווה לפסל, מה הוא היה עושה? הוא אומר לו, אסור לך להשתחוות לפסל, זה עבודת אלילים. אבל מה הדתי עושה 24 שעות ביממה? משתחווה לפסל. איך קוראים לפסל שאליו הדתי משתחווה 24 שעות ביממה? קוראים לו אני. הדתי עובד את הרצון של עצמו. הוא רוצה להרגיש טוב, הוא רוצה גן עדן, הוא חושב שאם הוא יעשה ככה יהיה לו רע ואם ככה יהיה לו טוב, אז הוא עובד את עצמו בכלל, הוא בכלל לא קשור לאלוהים. הוא עובד אלילים מכל דבר ועניין. אף פעם לא היה אכפת לו מאלוהים, אף פעם לא היה אכפת לו מאלוהים, כל מה שמעניין אותו זה שיהיה לו טוב. אם הוא יבין את זה, אז הוא יבין שהוא עובד אלילים מכל דבר ועניין, ואז הוא יפסיק לעבוד, ואז הוא יפסיק לשקר שאכפת לו מאלוהים, ואז הוא יעזוב את אלוהים. ולמה? כן דרך לצאת מהלופ הזה. כי הדתי, מה יגיד? יגיד, כן, אני בהתחלה אשקר ויגיד שאני אעשה את זה בשביל אלוהים, ואחר כך אולי אני באמת אעשה את זה בשבילה. אבל אתה לא יכול אף פעם לעשות בשבילו. כי גם אם אתה אוהב את אלוהים, גם אם אתה אוהב מישהו ואתה עושה את זה בשבילו, אתה עושה את זה בגלל שאתה רוצה לעשות בשבילו. אתה נהנה מכך שאתה נותן לו. שאבא או מישהו אומר, אני נהנה לתת לה בזוגיות, אני נהנה לתת לו, כיף לי שטוב לו, זה לא נכון. כאילו, זה נכון, אבל אתה עושה את זה כי כיף לך. לא בשבילו, הוא רק עובד אצלך. הילד שלך, אתה לקחת ילד, אתה התחלת להעמיס עליו את כל הרגשות שלך, את כל הרצונות, כדי שיהיה לך אפשרות לתת למישהו וליהנות מזה. הוא בכלל משרת אותך בכלל. ולכן אין שום אפשרות להיות דתי ולעבוד את אלוהים. אין אפשרות, מה לעשות? המציאות לא מאפשרת לך. המהות של האדם זה שהוא עושה את מה שהוא רוצה, ולכן הוא תמיד עובד את עצמו. איך שהוא לא יסובב את זה. גם אלוהים עושה רק את מה שהוא רוצה, הוא אף פעם לא עושה בשבילך, הוא עושה מה שהוא רוצה.
הוא גם לא יכול לעשות אחרת, הוא אלוהים, הוא עושה רק את מה שהוא רוצה. הוא יכול להבטיח לך משהו ולעשות רק כך הפוך, כי ככה הוא רוצה. ככה בא לו. אז דבר ראשון, בן אדם צריך להיות במוחלטות של האמת. לפגוש את אלוהים פירושו, לפגוש את האמת, לפגוש את הרצון האמיתי שלך. שזה אומר, להבין מה אני באמת רוצה. מה באמת חשוב לי. אז בעצם... להפסיק לזגזג ולשקר. הכל בעצם מצטמצם כאילו בסופו של דבר, כאילו... למקום הזה של טוב ורע. כרגע, עד כה. כן. לא, בוא, כן. זה בעצם הקצה של הקונוס. שאתה מגיע אליה בראש שלך, כי יש כן, עוד פנימיות, כן. כן. ואז אחרי זה, כאילו, מהטוב ורע, פה מגיע בעצם האחדות. לא, פה עכשיו מתחיל סיפור שלם. סיפור חדש. כן. אבל... כי עד הטוב ורע אני הבנתי את זה, ולהיות אמיתי... כן, אבל הבנת את זה פירושו לחוות את זה, לזכור את זה, להרגיש את זה, פשוט להבין את זה. זאת אומרת שהדבר היחיד ש... אני צריך... אני אגיד לך מה זה אומר פרקטית. לפני כל דבר שאני חווה, אני צריך להתחיל להפעיל את המוח. אני אגיד... נכון, אני אגיד לך מה זה אומר פרקטית, לדוגמה. זה אומר שמעכשיו, אם שואלים אותך מה אתה רוצה, אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. אתה לא משקר ואומר, אני רוצה כסף. אתה לא משקר ואתה אומר, אני רוצה זוגיות. אתה לא משקר ואתה אומר, אני רוצה בריאות. אתה לא משקר ואתה אומר, אני רוצה להיות שמח. אתה לא משקר ואתה אומר, אני רוצה טיול לחול. אתה אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב. ואם אני מרגיש רע? בסדר, אז מה? אז תגיד את האמת, אני רוצה להרגיש טוב. אני אומר את האמת, אני מרגיש רע, ומה שאני רוצה זה להרגיש טוב? כן, לא? כן. ברור. זה האמת. נכון, אל תפחד, מה האמת? להפסיק לשקר לגבי הרצון שלך. אבל תבין את זה, זה משהו בתוכך שאמור להשתנות, כן? כן. איך זה בעצם? כאילו קולט את זה, שכאילו כשאתה נכנס הביתה, ואתה רואה, רגע, שנייה, כשאתה נכנס הביתה ואתה נהנה מהבית, למה אתה נהנה? כי אתה אומר, אני רוצה את זה. לא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה להרגיש טוב. זה נחמד לי, אבל אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הטוב שזה נותן לי. איך זה בעצם מבחינת... זה אומר שאתה גם מפסיק לאהוב דברים בעיקרון, כן? כן. את מה אתה עושה? אתה מתחיל לאהוב את עצמך. אתה לא אוהב דברים חיצוניים, אתה... אתה אוהב את... לא, אתה לא. אתה עושה דברים בשביל להרגיש טוב, אתה... אז את מי אתה אוהב? את עצמך. כן. אז אתה מפסיק לשקר ולהגיד אני אוהב אנשים אחרים. אתה אומר, אני אוהב את עצמי. כן. אז אתה אגואיסט. כן. בסדר גמור. אוקיי. אבל תבין, אבל זה משהו שאמור לחוות אותו. כאילו זה לא פה זיגזוגים. ועל כל דבר ודבר. איך זה בעצם, כאילו, כל השקרים האלה גורמים לסבל של האדם? זאת אומרת... כי אתה רחוק מהאמת. ואז שאתה רחוק מהאמת בעצם... קודם כל, בוא נפשט דוגמה פשוטה. כי אם... אני אתן לך, בוא ניתן דוגמה. תראה, בסוף התהליך, תסתכל, בסוף התהליך, אתה תגיע למצב שבו אתה תבין מה זה הרצון שגורם לך להרגיש טוב. זאת אומרת, גם הרצון להרגיש טוב, גם הוא נובע מרצון אחר פנימי יותר. אוקיי, זה לא נכון שמה שאתה באמת רוצה זה להרגיש טוב. אתה יודע מה אתה באמת רוצה? שום דבר. אתה באמת לא רוצה כלום. אתה באמת, בוא נגיד אחרת, אתה באמת רוצה את הכל כל הזמן. כשרכב עובר לך ברחוב, אתה יודע מה אתה באמת רוצה? שהרכב עובר לך ברחוב. רק אתה כל כך רחוק מהרצון האמיתי שלך, שאתה לא מבין שאתה בכלל רוצה שהרכב יעבור לך ברחוב. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה חולה, אתה יודע מה אתה באמת רוצה? להיות חולה. אתה רוצה את הכל כל הזמן, אבל בגלל שאתה רחוק מהרצון, בגלל שאתה לא יודע זה מה... זה מצד האמת. מצד האמת. אבל בסוף אנחנו לא נגיע לשם. לא. הסבל קורה כי אתה באמת אתה... חושב שאתה לא רוצה להיות חולה. נכון, כי אתה, אתה משקר כי אתה לא... נכון, אתה משקר לעצמך. נכון, אתה מתרחק מהאמת. אבל בוא ניתן דוגמה, בוא ניתן דוגמה. נגיד שבן אדם רוצה להרוויח כסף. נגיד לדוגמה, בן אדם רוצה להרוויח כסף, ואז הוא מפסיד את הכסף. בוא נגיד, בן אדם עובד, רוצה איזה, ואז מפטרים אותו, ואז הוא מרגיש רע. למה הוא מרגיש רע? כי הוא שקרן. למה הוא שקרן? כי כשהוא קם בבוקר, אם לפני שהוא היה הולך לעבודה, הוא היה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. ואם יהיה לי את הכסף, אני ארגיש טוב, ולכן אני עובד, אז גם אם היו מפטרים אותו, הוא היה אומר, רגע, אבל אני רוצה להרגיש טוב, אז למה אני כועס? אם בן אדם היה זוכר שמה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב, אז למה אתה כועס כשפיטרו אותך? ומה שאתה באמת רוצה זה בכלל להרגיש טוב. אבל אם אתה משקר ואתה אומר, לא, אני רוצה לעבוד שם, אתה שקרן, אתה אומר, אני רוצה לעבוד שם, אז אם מפטרים אותך, אתה כועס, כי אתה לא עובד שם. כי אם אתה ממקד את הרצון שלך בלעבוד שם, בלהיות איתה, להיות איתו, להכיר, לעשות, אוקיי? אני עכשיו רוצה, בן אדם נגיד נוסע לטיול, ובדרך נגיד הולך למזוודות לאיבוד. עכשיו, אם הוא שקרן, הוא אומר, אני רוצה ללכת לטיול, כי זה מה שאני רוצה את הטיול, אז אם הלך למזוודות לאיבוד, אז זה דפק לו את הטיול, אז הוא יסבול. אבל אם הוא אמיתי,
והוא אומר, מה שאני באמת רוצה זה להרגיש טוב, ואני נוסע לטל כדי להרגיש טוב. אז גם אם הלך למזוודת ליבוד, אני גם ארגיש טוב. נכון? כן. תסביר. זה בעצם שאתה... אם אתה באמת רוצה רק להרגיש טוב, אז אתה צריך בעצם לקבל את המציאות כל הזמן. כי אם אתה זוכר שזה מה שאתה רוצה, אז נכון, אז למה אתה פתאום כועס על דברים? בן אדם נגיד שכועס על משהו אחד בעולם, זה כי הוא שקרן. אז כל הזמן אתה צריך... למה בן אדם כועס? כי הוא שקרן, אתה לא צריך לזכור. השקרן צריך לזכור. בן אדם שהוא משקר, מי... אתה יודע, מי... אתה יודע, בן אדם שהוא משקר, הוא צריך לזכור מה האמת. נכון? בן אדם שהוא מדבר אמת, הוא לא צריך לזכור מה האמת. הוא אומר את האמת, מה הוא צריך לזכור מה האמת? הוא אומר את האמת. אתה יודע, אם אתה משקר, אתה צריך לזכור, רגע, מה אמרתי? מה היה באמת? אתה לא צריך לזכור שזה מה שאתה רוצה, אתה צריך להבין ולהתחבר לזה. נכון או לא? תבין את הנקודה, בוא תסביר, מה הבנת אותי? לגבי שאתה לא צריך לזכור את זה, כי לזכור את זה... לא הבנתי בלזכור את זה. אז בוא אני אסביר. בן אדם... חדל את זה. בוא נסביר את העניין. אתה צריך להבין את זה. ואז אתה תהיה שם. אתה לא צריך להיזכר בזה. אתה צריך להיות שם. ככל שתהיה יותר אמיתי, אתה תהיה יותר שם. זאת אומרת, בלהיות אמיתי עם עצמך, זה בעצם כאילו... כמו שהשולחן לא מזכיר לעצמו שהוא שולחן. יכול לתת לו דוגמה פשוטה. מישהו ששיקר שאתמול הוא לא בגד, נגיד, מי ששואף אותו. עכשיו, אם הוא אמיתי, כאילו, נגיד, כן, בגדתי, אבל אם הוא חושב, רגע, אני שקר, אני לא אשקר, אני רוצה להסתבט. אבל אם הוא אמיתי כל הזמן, הוא פשוט יגיד את האמת. הוא לא רוצה לחשוב או להיזכר, סתם, דוגמה. היא באה להגיד שבן אדם שמשקר, אדם שמשקר הוא צריך להתחיל לזכור מה האמת ומה השקר, מה האמת ומה השקר. טוב, מה שאני באמת רוצה זה להיות טוב, מה שאני בפועל רוצה זה לטייל. הוא כל הזמן עובר בין אחד לשני, טוב, אני רוצה את זה או רוצה את זה, מה אני רוצה? אני רוצה את זה, צריך להיזכר. לא, תפסיק לזגזג. תהיה אמיתי, מה אני באמת רוצה, להרגיש טוב? אוקיי, אז אני ממוקד בלהרגיש טוב, לא אכפת לי בשום דבר אחר. אז אתה לא צריך להיזכר, פשוט תהיה שם, נכון? תהיה עמוקד בתכלית, מה התכלית? תהיה תכליתי, מה התכלית? מה אני באמת רוצה להרגיש טוב? תהיה תכליתי, לכן אני כל הזמן מדבר על הנושא של להיות תכליתי. התכלית זה בעצם כל הזמן, זה להיות אמיתי? מה התכלית של מה שאני רוצה? כל דבר שאתה רוצה, תנסה לשאול את עצמך מה אני באמת רוצה, מה הסיבה שאני רוצה את הדבר? כל רצון שאתה רוצה, למה אני רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה שאני רוצה את הדבר הזה? ואני אגיד לך גם לאיפה זה מוביל, כי השלב הבא זה אני אשאל אותך, אבל למה אתה... דיברנו על האמת והבנו שבעצם אנחנו מחפשים להרגיש רק טוב ולהודות בזה ולחוות את זה ולדעת את זה ולא לזייף יותר כשאני רוצה משהו, אז לא להגיד אני רוצה את הדבר, אני רוצה את השורש, את הטוב. בהבנה הראשונית. שזה אומר בעצם לבטל את כל ההזדהויות הרגשיות עם כל הרצונות בעולם. אין שום דבר, אתה לא רוצה יותר שום דבר משהו להרגיש טוב. זאת אומרת, אין יותר רצונות. אין יותר רצונות, נגמר כל הרצונות. יש רצון לא אחד. לא אכפת לי מהילדים שלי, לא אכפת לי מאשתי, לא אכפת לי מהבריאות שלי, לא אכפת לי מהכסף שלי, לא אכפת לי אם אני שפוי או לא, לא אכפת לי בשום דבר, אכפת לי אך ורק מלהרגיש טוב. וזה נתן לי להבין קודם כששוחחתם. רגע, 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 אבל זה דבר גדול, זה דבר גדול, זה לא דבר קטן, זה לא דבר קטן. זה אין נגמר ההזדהויות, ולהפסיק את השקרים. להפסיק להגיד אני אוהב אותה, אני אוהב אותו, כי אתה לא אוהב אותה, אתה אוהב את עצמך וזה היא גורמת לך להרגיש טוב. אף פעם לא אהבת אותה ואתה אף פעם לא תאהב אותה. אולי סתם, אולי בעתיד יום אחד תאהב אותה, אבל להפסיק את השקר של אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את אשתי, אתה לא אוהב אותם, אתה אוהב את עצמך והם גורמים לך להרגיש טוב. אתה לא אוהב שום דבר, אתה אוהב רק את עצמך, זה גורם לך להרגיש טוב, לכן אתה רק משתמש בהם. גם הדתי, להפסיק לשקר, להגיד אני אוהב את אלוהים. אני אוהב מישהו שאני חושב שייתן לי גן עדן. אתה אוהב את אלוהים, אתה אוהב את עצמך ואת הדמיון שלך שתקבל גן עדן. אין לך שום קשר לאלוהים. אז אני כל כך אוהבת את עצמי, ונאמר ששואלים אותי משהו ואני רוצה להרגיש טוב, ועכשיו אם אני אגיד לבן אדם את האמת, אז אני ארגיש רע. צריכה להגיד לעצמך את האמת. כן. לעצמך את חייבת לעצמך את הדבר. אז לבן אדם אני יכולה לשקר, כי אני רוצה עכשיו להרגיש טוב. נכון, אני אמרתי גם קודם, העולם הזה זה עולם השקר, כולם פה שקרנים, ברומא תהיה רומאי, שקר כמו כולם.
אבל לעצמך אל תשקר בשום פנים ואופן. אני משקרת לו משהו בכלל שלא... אני משקרת, זה השכל שלו. אם הוא היה רוצ... אם הוא היה באמת היה רוצה לדעת את האמת, היית אומרת לו את האמת, אבל הוא לא רוצה לדעת האמת. שקרי לו. אם הוא רוצה לדעת את האמת, תגידי לו את האמת, אבל הוא לא אכפת לו מה האמת. הרי הוא שקרן כמו כולם, אז תשקרי לו כמו כולם. כל עוד לעצמי אני כן אומרת האמת. שבן אדם בא אליי לדוגמה, ויש לו איזה בעיה. אני נותן לו תשובה לפי מה שהוא רוצה לשמוע. אני יודע את האמת, אני נותן לו גם תשובה שתוביל אותו אל האמת. אבל הוא לא תמיד רוצה לדעת את האמת. הרבה פעמים הוא רוצה להמשיך לשקר. אז הוא אומר, טוב, אני אראה לך איך לשקר בצורה יותר אמיתית. אז במילה הוא יתקדם. לדוגמה, נגיד הנושא של הבחירה. מצד האמת אין לבן אדם בחירה. למרות שאמרתי שבסופו של דבר אתה אמור לחוות שהכל זה בחירה שלך. גם הרכב שעובר ברחוב, אתה בוחר עכשיו שהוא יעבור. גם יש תאונה ופצועים והרוגים, אתה עכשיו בוחר את כל מה שקורה. אתה מייצר את הסרט הזה עכשיו. לא שאתה רוצה אותו, אתה רוצה אותו לפני שהוא קורה, אוקיי? אבל האדם, זאת אומרת, משה עצמו או האדם עצמו, הוא אין לו בחירה לצורך העניין. בסדר? עכשיו, אם האדם בא אליו, יש לו איזה בעיה, מצד האמת אין לו בחירה בכלל. הוא יכול לבלבל את המוח כמה שהוא רוצה, אין לו בחירה. אבל בגלל שהוא לא רוצה את האמת, בגלל שהוא שקרן, והוא רוצה להמשיך לרדוף אחרי השיגונות שלו, אז הוא אומר, תקשיב, יש לך בחירה, אם תשתמש בו, תתמודד. כדי ש... בסופו של דבר השקר ייפול. כי אם הוא ינסה באמצעות הבחירה שלו להתמודד, הוא יגלה שאין לו בחירה. הרעיון הוא שכל אחד אומרים לו את מה שהוא רוצה לשמוע. נותנים לך את מה שאתה רוצה, לפי הכלי קיבול שלך. רענו, לכן הרעיון הזה שבן אדם לא ישקר לעצמו. אתה נמצא בעולם של שקרנים, שקר כמו כולם. אבל לעצמך אל תשקר. כמו הסיפור שסיפר רבי נחמן על המלך עם התבואה המשוגעת. מכירה את הסיפור? יש סיפור על רבי נחמן עם התבואה המשוגעת, שהוא סיפר שהיה מלך אחד, שהיה לו חכם, היה לו יועץ, ויום אחד היועץ בא למלך ואמר לו, תקשיב, אני עכשיו עשיתי איזה ניתוח וגיליתי שבשנה הבאה כל התבואה שתצמח, מי שאוכל אותה יהיה משוגע. אנחנו לא רוצים להיות משוגעים. אז אמר למלך, טוב, מה נעשה? אוקיי, הבנו? כאילו, כל מי שאוכל מהתבואה יהיה משוגע, אז אמר, מה נעשה? אז המלך אמר לו, תראה, אולי אנחנו, מה נעשה? נחסוך תבואה מעכשיו לשנה הבאה. נחסוך תבואה. אז הוא אומר לו, לא, סליחה. אז הוא אומר, אין בעיה, אנחנו נחסוך לעצמנו תבואה, ושנה הבאה נאכל מהתבואה של השנה הזאת. הוא אומר לו, תראה, אבל זה לא יעזור לנו. למה זה לא יעזור לנו? כי אם אנחנו נאכל מהתבואה הנורמלית, והם יאכלו מהתבואה המשוגעת, הם יחשבו שאנחנו משוגעים. כן? אז המלך אמר לו, טוב, אז נחסוך לכולם. שכולם בשנה הבאה יאכלו מהתבואה הנורמלית. הוא אומר, אבל זה אי אפשר, אי אפשר עכשיו לחסוך לכולם לשנה שלמה לאכול מהתבואה הנורמלית. אז הוא אומר לו, טוב, אז מה נעשה? אז איך, מה נעשה באמת? כי אם אנחנו נאכל מהתבואה המשוגעת, נהיה משוגעים. ואם נאכל מהתבואה הנורמלית, גם נגידו שאנחנו משוגעים. כי כולם אוכלים מהתבואה המשוגעת. בבית המשוגעים, החכם היחיד נחשב למשוגע. בגלל שהוא באמת משוגעים, אז אומרים שהוא משוגע. ואז מה נעשה? אז מה שהם החליטו, הם אמרו, טוב, אנחנו נאכל מהתבואה המשוגעת כמו כולם, אבל אנחנו נעשה סימן. נשים לנו איזה סימן על המצח או משהו, שבכל פעם שנסתכל אחד על השני, שנזכור שאנחנו משוגעים. זאת אומרת, נהיה בבית משוגעים, נשחק את המשחק של המשוגעים, אבל נזכור שאנחנו משוגעים. שבפנימיות של הכוונה, זה אנחנו נדע שהשכל שלנו זה משוגע, וזהו, ובזה אנחנו חכמים, כי אנחנו נשתמש בשכל, השכל הוא משוגע. זה שאתה חווה ימין ושמאל זה שיגעון, זה מחלת נפש. ושאתה אומר אני ולא אני זה מחלת נפש. זה שאתה רוצה משהו זה נובע מהפרעה נפשית מאוד חמורה. כי מה לך שכל אמיתי לא היית רוצה שום דבר. כי זה אחד, מה אתה רוצה? אז טוב, אז מה נעשה? אז אתה אומר, אוקיי, נשחק במשחק של המשוגעים, ונזכור שאנחנו משוגעים. ואז יש לך את שני ה... את השלמות, כאילו, צריך להיות, אתה גם וגם. ואני נותן לסתובלת כלפי חוץ, במשחק צריך מה שאתה רוצה. אבל לעצמך דיר בלק לשקר, אתה חייב להיות מדויק בצורה מטורפת. הבנו את העניין? אז קודם כל, זה בן אדם צריך להגיע למצב שהוא שכח את כל מה שהוא רוצה. כל מה שפעם רצית, שכחת. כל מה שפעם אמרו לך שכדאי לרצות, שכחת. כל מה שפעם חשבת שתרצי, שכחת. הדבר היחיד שנשאר אצלך זה הרצון להרגיש טוב. עכשיו, אחרי שבן אדם נמצא שם, והוא מפסיק לשקר, אומר את האמת כי זאת האמת. עכשיו אנחנו מתקדמים קדימה. עכשיו אנחנו, במקום שבן אדם משקיע את האנרגיה שלו באיך להשיג את הרצונות שלו, החיצוניים, אז הוא משקיע את 100% אנרגיה שלו בלהשיג את הרצון, להרגיש טוב. נכון או לא? כן. אם הבנת שכל מה שאתה רוצה זה להרגיש טוב, אז אתה לוקח את כל האנרגיה שלך
להשיג את הרצונות, ומשתמש בה כדי להרגיש טוב. אז מה עושים בשלב הראשון כדי להרגיש טוב? שואלים, מה זה טוב? אם הבנת, בן אדם אומר, אני רוצה להרוויח כסף, אז הוא אומר, טוב, איך מרוויחים כסף? אז כל מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, אז איך מרגישים טוב, אוקיי? אז אתה רוצה לדעת איך מרגישים טוב, צלת אצלך, מה זה טוב? אז בפשיטות, מה זה טוב? טוב זה שקורה מה שאתה רוצה. אם יש את המה בין המציאות לרצון שלך, זה טוב. אם אין את המה, זה לא, זה הכל. הטוב והרע הוא לא לפי מה שקורה, הוא לפי מה שאתה רוצה. הבנו? קודם כל זה להבין מה זה טוב ומה זה רע. להבין. אני, כל מה שאני רוצה זה להרגיש טוב. אוקיי, מה אתה באמת רוצה? אני רוצה שתהיה התאמה בין הרצון שלי לבין המציאות. תסביר. מה זה נקרא להרגיש טוב? שבן אומר, אני רוצה להרגיש טוב. איך אנחנו מתקדמים מכאן? לדעת מה זה טוב. נכון, ומה זה טוב? טוב זה שהרצון הוא מתאים למציאות. הרצון האישי שלי מתאים למציאות, אז זה טוב. בשלמות מוחלטת. זאת אומרת שמה אתה רוצה בכלל? מה אתה רוצה בעצם? אתה רוצה, בוא נגדיר. אני רוצה לחוות את המציאות, בשלמות. מה זה לא? לחוות את החובות או בשלמות? הכוונה, אתה רוצה לחוות את האמה עם המציאות. בין הרצון שלי למציאות. זאת אומרת, להפסיק להיות מאורפל. מה זאת אומרת מאורפל? כי בן אדם שאומר אני רוצה כסף, הוא בן אדם מאורפל. הוא לא באמת רוצה את הכסף, הוא רוצה בכלל משהו אחר. בן אדם שאומר אני רוצה זוגיות, הוא מדבר בצורה מאורפלת. אתה לא רוצה זוגיות, אתה בכלל רוצה משהו אחר. זה כמו ילד קטן שאומר כואב לי הראש, הוא בכלל לא מתכוון לרגל. אוקיי? זה נקרא, הוא מדבר בצורה מאורפלת, לא ברור, מגמגם, הוא לא מבין את עצמו. עכשיו, בן אדם שאומר אני רוצה להרגיש טוב, זה גם כן דיבור מאורפל. רגע, מה זה נקרא להרגיש טוב? נגדיר, צריך להתחיל לדייק, אוקיי? להתחיל להתמקד, לדייק, להרגיש טוב פירושו, אני רוצה שתמיד המציאות תהיה כפי הרצון שלי. אוקיי, ומהנקודה הזאת המציאות היא כפי מה שהיא, וכפי שאני מבינה, אני אמורה לרצות את המציאות כמו שהיא. את לא אמורה כלום, את אמורה להבין. להבין. את לא אמורה לעשות שום דבר, את לא אמורה לשנות את הדעת, רק אמורה להבין, להתקדם בהבנה, לא אמורה לעשות כלום. אוקיי, אני מנסה לעזור. אוקיי. לעצמי, להגיע ל... עכשיו, המציאות, אני לא יכולה לשנות אותה. אולי כן, ואת לא יודעת איך. אני יכולה לשנות את ההבנה שלי. אולי את יכולה גם בחוץ ואת לא יודעת איך. אולי יש טריק שאת יכולה תמיד לשנות הכל. טוב, עשיתי טריקים ששינו. אולי את לא מכירה, בדקת את כל הטריקים בעולם. אולי יש טריק שעוד לא מצאת. אולי יש טריק שעוד לא מצאת. זה לא נכון. מה האמת? להפסיק מה האמת? אם אני יכולה, אני רוצה לדעת במוחלטות שאני יכולה. למרות שגם לשנות את מה שאני חושבת, זה נקרא לשנות המציאות החיצונית. אני אומר, כן, אני לא יכול לשנות את מה שקורה, אני יכול לשנות את מה שאני מרגיש, אבל זה גם יקרה לשנות את המציאות החיצונית. רגע, אבל לפני כן, אנחנו עכשיו כבר קופצים למה לעשות. אני מתמקד בדבר אחד, בלהבין. במה להבין? אל תעשה כלום, אל תשנה כלום, רק תבין מה קורה כאן. תבין שמה שאתה רוצה זה שתהיה התאמה בין המציאות לרצון שלך. אוקיי, להבין. אוקיי. עכשיו השאלה היא, נכון? עכשיו, ואמרנו, ולמה אני מחדד את זה? זה בעצם לדעת מה זה להרגיש טוב. כן, ולמה אני, יפה, ולמה אני מחדד את זה? כדי להפסיק להיות מאורפל. להפסיק, אוקיי. עכשיו השאלה היא, נכון? עכשיו, ואמרנו, ולמה אני מחדד את זה? זה בעצם לדעת מה זה להרגיש טוב. כן, ולמה אני, יפה, ולמה אני מחדד את זה? כדי להפסיק להיות מאורפל. להפסיק להגיד, אני רוצה שהחברה שלי תצליח. לא, אתה לא רוצה שהעסק שלך יצליח. אתה בכלל רוצה את האגו. כי אם הוא יצליח, זה יפרגן לך לאגו, ואז האגו יפרגן לך לתסכולים הרגשיים, ואז זה ייתן לך אהבה עצמית, ואז זה ייתן לך ביטחון עצמי, ואז זה ייתן לך להרגיש טוב. אז אתה בכלל רוצה בכלל להרגיש טוב, אתה בכלל רוצה שהחברה תצליח. זאת אומרת, אם היית מרגיש טוב מלכתחילה, אז לא היה מעניין לך כחברה כקליפת השום. נכון, אבל בן אדם שהוא אומר, אני רוצה להסביר, שבן אדם שאומר, אני רוצה שהעסק יצליח, הוא בעצם מדבר בצורה מעורפלת, כי זה לא מה שהוא באמת רוצה. הוא רוצה משהו אחר בכלל. כן, יכול להיות, כן, צריך, בן אדם צריך בתוכו להבין הוא צריך ב-100% להיות ב-אני רוצה להרגיש טוב, ובאחוז שאחרי המאה, להגיד אני רוצה גם שהחברה תצליח. אבל זה רק אחרי ש-100% הבנת את האמת. את ה-100% צריך להיות באמת, ועכשיו אחרי ה-100%, בזמנך החופשי, תגיד אני גם רוצה שהעסק יצליח. אבל קודם כל ב-100%, לא ב-99%, זה לא 99% אני אגיד שאני רוצה להרגיש טוב, ואחוז אחד אני אגיד שאני רוצה שהעסק יצליח. לא, 100% אני רוצה להרגיש טוב, ובאחוזים שאחרי ה-100%, דיינו, אין אחוזים כאלה בעצם, בהם תרצה גם שהעסק יצליח. אוקיי, לדבר עכשיו. עכשיו אנחנו הולכים איזה יותר פנימה, להגיד אני רוצה להרגיש טוב, זה מורפל. למה הדתיים תקועים בגן עדן שלהם, בקונספט של הגן עדן? כי הם אומרים, בגן עדן מרגישים טוב. אבל מה זה להרגיש טוב? אני לא מבינים מה זה להרגיש טוב. כי הם אומרים, אני קרבת אלוהים לי טוב. מי אמר שזה טוב? אולי זה רע.
הוא לא מבין מה זה טוב, הוא לא מבין מי אמר שזה טוב. כי אם הם היו בודקים מה זה טוב, הם מבינים שגן עדן זה רע, גם גן עדן זה רע. כי תכף אנחנו נגיע לזה, אוקיי? כי רק להיות אלוהים זה טוב. וגם אם אתה ליד אלוהים, אתה לא רע לך, זה לא יעזור. אם הדתיים היו מאבינים שלהיות בגן עדן זה רע בדיוק כמו כל דבר אחר, הם היו מפסיקים לחלכת אחרי גן עדן. כי רק להיות אלוהים עצמו זה טוב, כל השאר זה רע באותו מידה. רק החוויה של אני רוצה את מה שקורה, לא אני רוצה, אני רוצה ולכן זה קורה, אוקיי, בלפני. אני, לא רק שאני רוצה את מה שקורה, אני רוצה גם את הרצון של עצמי. עוד יותר עמוק, בסדר? אני רוצה שיהיה לי רצון לרצות שהרכב הזה יזוז. זה עוד יותר עמוק. ואתה מה אמרתי עכשיו? מה הוספתי? יש רכב שנוסע. יש אחד שאומר, טוב, אני רוצה את זה שהרכב נוסע. כאילו, הרכב נוסע ואז אני רוצה את זה. זה נקרא לאהוב את מה שיש, אוקיי? יש בן אדם שאומר, אני רוצה, הוא חווה את המציאות של אני רוצה ואז הרכב נוסע. ויש בן אדם שחווה את זה, אני רוצה שיהיה לי רצון שהרכב ייסע ואז הוא נוסע. כאילו את מה שיש לפני אני רוצה, אני גם רוצה את הרצון של עצמי. כאילו שאתה מצליח להסתכל על הרצון של עצמך מבחוץ. כאילו יש רכב, אתה אומר, זה אני רוצה ואז הוא נוסע. ומי גורם לך לרצות? אני רוצה את הרצון שהרכב ייסע. הבנת? כן. זה עוד לפני הרצון בכלל. כן. זה כאילו הרצון של אלוהים. זה אני, זה לא אני אלוהים רוצה שהרכב ייסע ואז הרכב נוסע. לא, לא. זה אני אלוהים שאין לו רצון, שאין לו רצון, רוצה. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אם אין לו רצון, איך הוא רוצה? אני אלוהים שאין לו שום רצון, שום העדפה. אני רוצה שהרכב ייסע ולכן הרכב נוסע. כאילו לנסות להבין מה היה לפני הרצון הראשון. זה כאילו לחוות את עצמך מלפני הכל, מלפני הרצון. כי בן אדם שאומר, אני רוצה שהרכב ייסע, עדיין הוא לא ראשון. כי הרצון שלו זה הראשון. יש רצון, צריך, עוד לפני אני רוצה. מה יש לפני אני רוצה? אתה צריך לגלות מה יש לפני אני רוצה. אתה הבנת את הנקודה? כביכול יש כלום, חוסר רצון, שמהווה רצון ראשוני שרוצה שהרכב ייסע. ואתה צריך לחוות את עצמך לא אחרי הרכב נוסע, לא לפני הרכב נוסע, אלא לפני הרצון. ואני אחדד לך יותר מזה. כי גם אין רצון, גם לפניו יש משהו. יש משהו שנמצא לפני האין יש רצון. יש משהו שנמצא לפני הכל, שממנו מתפצל יש ואין רצון, ובתוך האין רצון מתפצל הרכב נוסע, יש משהו שנמצא לפני הכל, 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 התחלה. כאילו, גם להגיד שמהאין רצון נוצר רצון, זה גם כן לא ראשון. כי גם האין רצון הוא לא מחויב. כאילו, אתה אומר, אין רצון, אז יכול להיות לא ההפך. אז יש כלום ש... יש כלום שבו אין הבדל בין יש רצון לאין רצון, למרות שגם בו יש הפך. יש... זה, כאילו זה עמוק, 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 עמוק. אז זה אין סופים בעצם. נכון, וככל שאתה יותר אמיתי, אתה חווה יותר את הראשון. נכון, אז נכון. אז האם עלינו לעבור במדרגות? קודם כל, זה מה שאתה עושה, זה לא עלינו, אנחנו עוברים במדרגות. כן. כן, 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 אנחנו מזדהים. קודם כל, קודם כל תחווה את האין רצון, אחר כך תחווה את האין יש רצון. פנימה, אז יותר עד אינסוף. קודם כל לרצות. קודם כל לרצות את מה ש... לרצות את המציאות, קודם כל. אנחנו לא רוצים את המציאות, אנחנו מבינים, זה הכל תוצאה. זה תוצאה, זה אמור לקרות מעצמו. זה תוצאה של הבנה. אם הבנת... ההבנה תבוא ככל שנהיה יותר אמיתיים. כן. אבל זה נכון שבגלל שאתה רוצה להרגיש טוב, אתה מנסה להיות אמיתי, זה נכון. אבל אם תהיה אמיתי, זה כבר בסוף אתה תרגיש טוב באמת ולא יהיה אכפת לך מה טוב. זה נכון שמה שהדרייב זה אני רוצה להרגיש טוב. אבל בסופו של תהליך, מה שאתה בן אדם מגיע לנקודה האמיתית. אז איפה היינו? בוא נחזור. אז היינו בנושא של אני רוצה להרגיש טוב, ובמקום להגיד אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה ליהנות, במקום לתת איזה משהו כזה מטאפיזי, מדע בדיוני, אני אגיד לא. אני רוצה שיהיה התאמה בין המציאות שלי לבין הרצון. אוקיי? זה מה להרגיש טוב. זה נקרא להרגיש טוב. כן, עכשיו יש שתי אפשרויות. עכשיו יש שתי אפשרות. או שאפשר להגיע לזה, או שאי אפשר. אז שהצלחנו להבין מה אנחנו באמת רוצים. אנחנו רוצים שיהיה התאמה בין המציאות לבין הרצון, נכון? שיהיה התאמה מלאה, מוחלטת. עכשיו יש רק שתי אפשרויות, או שאפשר להגיע להתאמה הזאת או שלא.
אם אי אפשר, אז נדפקת. כי אם כל מה שאתה רוצה זה שיהיה התאמה ואין אפשרות, נדפקת. אם יש, אז הרווחת. אנחנו בודקים עכשיו, יש או אין, איך נבדוק? ברמה האגואיסטית אין אפשרות. או, מה זה אגואיסטי? מה אכפת לי ברמה האגואיסטית? אולי יש אפשרות. אני בדקתי את זה. אני רוצה משהו והוא לא קורה ככה, אני רוצה לא, משהו. לא, שאלתי אם יש אפשרות תיאורטית לבוא למצב שבו תהיה התאמה. יש אפשרות תיאורטית. איך את יודעת שיש אולי? עם הבנה שאין הבדל בין... איך את יודעת? את יכולה להאמין שיש אפשרות כזאת, את היית שם? אני חותרת שם. אבל עוד לא הגעת, עוד לא הגעת, עוד לא יודעת, אתה רק מאמין שאולי יש אפשרות, אבל בוא נבדוק. אז איך בודקים? מה אנחנו רוצים? אוקיי, הבנו שמה שאנחנו רוצים זה להרגיש טוב. הבנו שלהרגיש טוב פירושו שיהיה התאמה בין המציאות לבין הרצון. עכשיו אנחנו בודקים האם יש אפשרות שיהיה התאמה בין המציאות לבין הרצון, כן או לא. בסדר, רגעי? שתי אפשרויות, או כן או לא. או שכן או שלא. אנחנו הולכים מסודר, לאט לאט, כן. שיטתי. צריך להתרכז בדברים האלה, כן צריך לשנן אותם, להבין את העניין, כי אנחנו הולכים דרגה דרגה. זה לא, אנחנו מתחילים גם להעמיק, לצלול לתוך מתחת לזרמים התת-קרקעיים של האוקיינוס. אנחנו לאט לאט מעמיקים. עכשיו אנחנו מתחילים לקדוח בתוך קרקעית האוקיינוס, בסדר? סתם עוד לא התחלנו לקדוח, אנחנו עדיין ברדודים. אנחנו לא ברדודים, אנחנו מתקדמים לעמוקים. כי אחר כך יש דברים יותר רציניים. אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לעמוקים קצת. לפני המערבולות, המערבולות יבואו אחר כך. כי אנחנו היינו ברדודים, יש את אלה שנמצאים מחוץ לבריכה. הם אומרים, אני רוצה להרוויח כסף, אני רוצה זוגיות, הם בכלל נמצאים בחוץ, הם בכלל באיזשהו גאון. יש את אלה שנכנסים לבריכה, אומרים, אני רוצה להרגיש טוב, יש את אלה שאומרים, טוב, מה זה להרגיש טוב? עכשיו אנחנו מתחילים להעמיק, מה זה, האם בכלל, מה המהות, אני אסביר לכם, ובסוף נגיע גם למערבולות. אחר כך נגיע למערבולות רציניות, ואם נצליח לצאת מהמערבולות, אז הבנו את הכל. אוקיי? כי יש גם מערבולות. בואו, עכשיו נתקדם. אמרנו שאנחנו בעצם מנסים להבין, מה אנחנו מנסים להבין, האם יש או אין אפשרות שתהיה התאמה מוחלטת בין המציאות לבין הרצון. יש או אין אפשרות? יש, ויכול להיות שאין. נכון, עכשיו איך נדע? אז הדרך לדעת אם יש אפשרות או אין אפשרות, זה על ידי שנבדוק ממה נובעת חוסר ההתאמה. אם נבין, תמיד אנחנו רוצים להבין את המנגנון, אם נבין את המנגנון, נוכל להעמיק בו. בוא נבין למה יש חוסר התאמה בין המציאות לבין הרצון, ואז מזה נוכל להבין אם יש אפשרות שאנחנו נוכל לגרום לה, קודם כל נבין אם בכלל יש אפשרות שתהיה התאמה, אם יש אפשרות, האם אנחנו יכולים לגרום לה לקרות, ואם כן, איך. כאילו נבין את, אנחנו בעצם רוצים עכשיו לנסות להבין טוב יותר את את מערכת היחסים שבין הרצון לבין המציאות. אוקיי? וקודם, אוקיי, מה אנחנו בעצם, מה הבנתם? תסבירו. בשביל... מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים לבדוק אם יש אפשרות, זאת אומרת, הבנו קודם כל שהטוב, כאילו, תחושת הטוב, נגרמת בגלל ההתאמה בין הרצון למציאות. ואנחנו יכולים לבדוק אם אנחנו יכולים באמת, הטוב, כאילו, תחושת הטוב, נגרמת בגלל ההתאמה בין הרצון למציאות. ואנחנו יכולים לבדוק אם אנחנו יכולים באמת לשלוט בזה. קודם כל, אם בכלל יש אפשרות כזאת, ואחר כך אם אפשר לשלוט בזה. כי יכול להיות שיש אפשרות ואתה לא יכול לשלוט בזה. אולי מישהו אחר, אולי אתה צריך ללכת לכותל, להתפלל לאלוהים שיעזור לך. בסדר? יכול להיות שתגיע למסקנה שגם אלוהים לא יכול לעזור לך. אנחנו כרגע בודקים אם יש או אין אפשרות כזאת. אני אחדד, אנחנו לא מנסים לעשות התאמה בין המציאות לבין הרצון. אנחנו בודקים בכלל יש אפשרות כזאת. אנחנו לא קופצים. עוברים שלב שלב. אנחנו מנסים להיות אמיתיים, אנחנו לא מנסים להגיע לשום מקום. הדבר הזה מנסים זה להבין מה האמת, יש אפשרות או אין אפשרות. אחרי שנבין אם יש או אין, עכשיו נבדוק האם אנחנו יכולים לעשות את זה. אולי אנחנו יכולים, אבל אין אפשרות. אולי זה קורה פעם באלף שנה, ואנחנו לא יכולים. אולי זה צריך לשבת לחכות ואז זה יקרה. אוקיי. איך אנחנו בעצם בודקים האם יש אפשרות או אין אפשרות? מה אנחנו צריכים לבדוק לשם כך? מה אנחנו צריכים, במה אנחנו צריכים להיות יותר אמיתיים? במה? בבדיקת הרצון שלי. מה אנחנו מנסים לבדוק? אני רוצה דבר מה, לראות אם אני יכולה להשיג אותו, לקחת איזה נושא שאני רוצה אותו, ולבדוק אם כאן ועכשיו אני מסוגלת להשיג אותו. זה נכון באופן חלקי. כי מה אנחנו מנסים להבין? אנחנו מנסים להבין האם בן אדם יכול, האם המציאות שלנו כמציאות,
האם היא מאפשרת לאדם לחוות התאמה מושלמת בין הרצון לבין המציאות. אנחנו לא מתמקדים ברצון אחד. אנחנו כאן רוצים במישור הפילוסופי התיאורטי, האם בן אדם יכול להגיע למצב שהמציאות תמיד תהיה כרצונו, כן או לא. לא אכפת לנו מרצון אחד, כי יכול להיות שרצון אחד אפשר אולי, ואת השאר אי אפשר. בעצם זה נכון שתמיד לוקחים משהו ואיתו חוקרים את מה שרוצים, זה נכון. לוקחים רצון אחד ובאמצעותו בודקים. זה נכון. כי אנחנו תכף נבדוק את מנגנון הרצון באמצעות חקירה של רצון אחד, זה נכון. אבל אנחנו כרגע מנסים ברמה הכללית, האם יש אפשרות שהרצון יתאים למציאות ב-100%, כן או לא? תסביר אתה. משה, תסביר לנו. מה אנחנו בעצם מנסים להבין? להבין אם אפשר להגיע למצב שאפשר להתאים בין הרצון למציאות. שהמציאות תתאים תמיד לרצון שלי. האם קיימת או לא קיימת אפשרות כזאת? האם קיימת... הרצון שלי והמציאות יתאימו. שאלה יותר, האם קיימת אפשרות להתאים בין הרצון למציאות? ואם כן, אז איך? יפה. אוקיי, עכשיו איך אנחנו יכולים לבדוק אם קיימת אפשרות או אין אפשרות? מה עושים? חוקרים. את מה אנחנו חוקרים? חוקרים את זה. איך חוקרים את זה? את נושא הרצון. שני נושאים אנחנו צריכים לחקור. את המציאות. שני דברים. אנחנו צריכים להבין לפי מה מתרחשים התהליכים במציאות, לפי מה מתרחש הרצון שלנו, ואם נבין איך זה עובד, איך זה עובד, נראה אם אפשר לעשות התאמה או לא. אם נניח לדוגמה שזה שני תהליכים אקראיים לגמרי, אז אולי אין אפשרות. אם נניח שכל מה שקורה במציאות זה אקראי לגמרי, ומה שקורה ברצון זה אקראי לגמרי, אז אין אפשרות, אתה בכלל לא שולט בזה, זה בכלל אקראי. אנחנו צריכים לבדוק פה עכשיו שני דברים, התפצלנו לרגע אחד, שני דברים. תכף אנחנו נחזור. באלפית לשנייה אנחנו נחזור לדבר אחד, תכף תראו איך. ברגע התפצלנו, מה אנחנו צריכים לבדוק? צריכים לבדוק מה זה המציאות, לפי מה האירועים, אנחנו צריכים ליצור המתאמה, לבדוק האם יש אפשרות להתאים בין האירועים של המציאות לבין המציאות, נכון? זאת אומרת, לשם כך אנחנו אומרים להבין את הלוגיקה שלפיה עובדת המציאות ואת הלוגיקה שלפיה עובד הרצון. אם נבין מה אחראי לרצון, מה אחראי לאירועים, עכשיו נבדוק אם אפשר להתאים ביניהם. כמו, יש לך שני חומרים, אתה רוצה לדעת אם אפשר לחבר אותם, תבדוק מה האטומים של זה, מה האטומים של זה, האם האטומים האלה יכולים להתחבר, אז תבין איך לחבר. נכון? כן. או שהם יגרמו לפיצוץ. נכון, נכון, או שהם תמיד ימשיכו לריב לנצח, נכון, יכול להיות. עכשיו, איך אנחנו, מה אנחנו עושים כדי לא להתפזר עכשיו לשני כיוונים? אנחנו מצמצמים, עושים מכנה משותף. מה המכנה המשותף של כל האירועים שבמציאות, שקורים מחוץ לרצון, לבין הרצון? נכון? אתם מבינים לנו לחפש מכנה משותף, כי עכשיו יש לנו פה שתי שאלות לשאול. אחד זה לפי מה הדברים קורים, ושתיים זה לפי מה אני רוצה את הרצונות שלי. נכון? יש לנו שתי שאלות. אני רוצה שנתמקד בשאלה אחת. מה המכנה משותף של שני הדברים האלה? ששניהם זה תהליכים לצורך העניין. זאת אומרת, גם מה שאני רוצה זה חלק מהדברים שקורים. נראית, לא להסתכל על קורים דברים ואני רוצה רצונות ואיך יש התאמה. להסתכל, אוקיי, קורים דברים, וחלק מהדברים שקורים זה מה שקורה מחוץ לי, וחלק מהדברים שקורים זה מה שקורה בתוכי. נראית, מה אנחנו בעצם מנסים לחפש? לפי מה עובד המנגנון של הדברים שקורים? תסבירי. איך אני חיברתי? מה חיברתי? מה עשיתי בעצם עכשיו? חיברת את התהליך של הרצונות ואת התהליך של המציאות. שקורה מחוץ לרצון. הסתכלתי לפניהם. זה תהליך וזה תהליך. עכשיו מה משותף בין שני התהליכים? זה דברים שקורים בעצם. עכשיו, מה מניע את מה שקורה? כי המציאות קורה את מה שקורה שם. הרצונות שלי זה חלק מהמציאות. נכון. שזה גם קורה. אז מה לפני כן מניע בכלל את הדברים האלה? או לדוגמה, האני שלי הוא חלק מהמציאות. הוא לא שונה מהשולחן או מזבוב. האני, הנשמה, היא לא שונה מזבוב או מאיזה נעל. אין הבדל, יש מציאות, יש בה מלא דברים. זבוב, נשמה, אלוהים, מישהו, משהו. רצונות. אז אנחנו נסביר, אתה ממהר? לא. אתה צריך למהר. סתם, אנחנו נסביר. הלכתי לאיבוד לגמרי. אנחנו נסביר, נסביר, נסביר. בפיצול. מה אנחנו מחפשים? לא, אני הגעתי להרגיש טוב, בפיצול הלכתי לאיבוד. אוקיי, מה אנחנו מחפשים אמרנו? איפה אתה הגעת? מה הבנו? הגענו לזה שבעצם אנחנו אנשים שכל הרצונות שלנו בסופו של דבר מתנקזים בזה של להרגיש טוב. אוקיי? נכון. להרגיש טוב זה אומר התאמה בין המציאות לרצון. מוחלטת, נכון. התאמה מוחלטת בין המציאות לרצון. אם אתה אומר נכון, זה אומר שעוד לא הבנת. היית צריך להגיד ככה זה. לא, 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 אתה רק צריך להגיד, לא, לא, אתה רק צריך להגיד, כשאמרת לי נכון,
אומר שאתה עוד, אתה עוד לא... אתה מפנה את זה לתשומת לבך. זאת אומרת, זה צריך לבוא כמו שברוך השם פה שולחן, ברוך השם ככה זה. אני מבקש אישור, כאילו. לא, אתה לא צריך לבקש אישור. אם אני כאילו... לא, לא, בסדר, אבל לבד אתה צריך להגיע למצב, אתה צריך להגיע למצב שזה יהיה ברוך שגם אם אני אגיד לך שזה לא נכון, יהיה ברוך שזה נכון. אז פה הגעתי לזה שבעצם בשביל להגיע ל... בשביל להגיע לזה, צריך להבין איך ההתרחשות של הרצון קורית, מה בעצם גורם לרצון לקרות, ומה בעצם גורם למציאות לקרות. ואם נבין את שתיהם ביחד, אז נוכל לדעת איך מחברים ביניהם ואיך יוצרים ביניהם. לא איך, נוכל לדעת. אם אפשר בכלל. יפה, יפה. אנחנו לא מנסים לשקר, תזכור, כי השקרן אומר אנחנו רוצים לדעת איך. האמיתי אומר, רגע, האם בכלל אפשר? האם אפשר, אם... אני אומר שאפשר, אולי אי אפשר. עכשיו שנייה, עכשיו, במה התקדמנו מכאן? מכאן התקדמנו שבמקום לחקור עכשיו שתי שאלות, נחקור שאלה אחת, למה דברים קורים? כי גם הרצונות שלך, אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם מרביצים לו, והוא לא רוצה שירביצו לו, אז הוא אומר, אני צריך לחקור למה מרביצים לי, אני צריך לחקור למה אני רוצה שלא ירביצו לי, ואז נראה אם אפשר ליצור התאמה. אז אני אומר, במקום לחקור שני דברים, תחקור דבר אחד, למה דברים קורים? כאילו, יש מציאות אחת, שבה יש אירוע של מרביצים לי ואירוע של אני לא רוצה שרביצים, ושניהם זה אירועים. כאילו תתייחס לרצון שלך כאל אירוע. כמו שפרפר אף באוויר, כמו שהבועות מים הבאות, ככה יש לך רצונות. כאילו תתייחס לזה כאל חלק מהדברים שמתרחשים. השם מזורח עד הבוקר, המוזיקה מנגנת, האבק באוויר זז, ואני רוצה רצונות. תתייחס לזה כאל דבר כחלק מהדברים. ואז בעצם תנסה לחקור למה בכלל דברים קורים. אוקיי, תסביר. זאת אומרת, גם צריך בשביל לאחד בשאלה, לאחד את השאלה לאחת, בעצם אתה צריך להבין למה בעצם הדברים קורים. אז גם הרצון שלי זה משהו שקורה, וגם המציאות שלי זה משהו שקורה, והם שתיים, זה דבר אחד. ובעצם אני צריך לדעת למה זה בעצם קורה, מה, למה בעצם הדברים קורים. מה שינינו כאן בעצם בגישה, שזה לא... שהפכנו את זה משתי שאלות לשאלה אחת. מה שינינו אבל בגישה בהסתכלות על הרצון, כי בעצם אנחנו מתחילים להתייחס על הרצון, כי אין משהו שקורה. זה לא שיש, אני רוצה ומשהו קורה. לא, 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 גם מה שאתה רוצה זה משהו שקורה. זה משהו שקורה מאליו, או שזה לא... לא יודע, אין לי מושג. אמרתי לך שאתה בסוף צריך להבין שאתה רוצה את הרצון הראשון שהרכב ייסע. אני רוצה לרצות שהרכב ייסע. לא יודע אם זה מאליו, זו שאלה אחרת, אבל תבין שגם הרצון זה לא שונה מכל אירוע אחר. יש לך שליטה ברצון? ועכשיו מתחילות השאלות המעניינות, רגע, לא, לא, שנייה. יפה, כי אתה עכשיו שואל בעצם, האם באמת הרצון שלי זה משהו שקורה? כן, אני לא יודע. אז יפה, לא, זה בסדר גמור. או משהו שאני יכול לשלוט בו. ואם אתה יכול לשלוט בו, למה אתה שולט בו? כי אתה רוצה. בוא נניח, בוא ניקח שתי אפשרויות. בוא נציב שתי אפשרויות. או שהרצון זה משהו שקורה, או שהרצון זה משהו שאני שולט בו, נכון? הרצון יכול להיות משהו שקורה, והרצון יכול להיות... פרפר אף באוויר, אוקיי? אתה שולט בזה? לא. קורה. אתה רוצה משהו, אתה שולט בזה? מה אתה מרגיש? מרגיש רצון. שאתה רוצה, אבל אתה שולט בו, אתה יכול לא לרצות אותו. לא, אתה לא יכול לרצות אותו. אז מה זה שונה מפרפר שאף באוויר? אין הבדל. לא, ברצינות, יש הבדל. אין הבדל. אולי יש הבדל. אני אומר לך שיש הבדל, לא נכון. אני רוצה מים, אני יכול להגיד לא רוצה לשתות. פרפר, אתה לא יכול להגיד, וואף, מה לעשות? עדיין אם אתה אומר לעצמך... מה את חושבת, שיש עדיין... הבדל או אין הבדל? עדיין אם אתה אומר את זה לעצמך, הרצון נשאר. אתה רוצה לשתות מים, ואז אתה אומר לעצמך, אני לא רוצה. אבל עדיין הרצון, המחשבה נשארת. זאת אומרת... למה? שלטתי בה. לא שלטת בה. היא נשארת בתוכך. השליטה הזאת היא גם כן חלק כמו הרצון עצמו. כן. מה כן? תסביר. קודם כל אני אסביר את השאלה. זה שאתה רוצה משהו? אני אסביר את השאלה. פרפר, נגיד שעכשיו אתה רואה גרגיר אבק שאף בשמיים, אתה לא יכול להגיד לו, טוב, אני רוצה שהוא יזוז שמאלה. אבל הרצון, אתה כן שולט ברצון, בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני נגיד רציתי לעשות משהו, ואז אמרתי, לא, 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 לא רוצה, אני רוצה משהו אחר, אני שלטתי ברצון. לא שלטת ברצון. למה לא שלט ברצון? התחושה של השליטה הזאת היא... רגע, שנייה, הוא. הרצון לא נעלם, הוא נשאר. למה נעלם? אתה פשוט אמרת לו, לא, אתה כאילו חסמת אותו, אתה כאילו אמרת לעצמך... נכון, אז הצלחתי לחסום אותו, נכון? לא. הפרפר, אתה לא יכול לחסום אותו. הוא נשאר, אבל, הוא נשאר. אז מה, אבל הצלחת לחסום אותו, אוקיי, אבל שלטת בו קצת? קצת, הצלחת לשלוט בו, הצלחת לחסום אותו?
הצלחת להרגיע אותו? הצלחת לדחוק אותו? להדחיק אותו. אז יש לך שליטה חלקית. אוקיי. אז כבר הגענו לאיזו מסקנה שזה שליטה חלקית ולא... הרצון עדיין נשאר. יפה. מה את חושבת? יש שליטה חלקית? אין שום שליטה חלקית. גם התחושה... רגע, תבנת לפני שהיא תסביר. אתה הבנת מה היא אמרה עכשיו? היא אומרת שגם שליטה חלקית אין לך. אוקיי. אנחנו חייבים להיות בדיוק, מדויקים פה בדברים האלה, כן? לא הגעתי למסקנה הזאת. בסדר, לכן אנחנו נביא אותך לשם. אנחנו נביא אותך לאמת, לא למסקנה, נביא אותך לאמת, להבנת האמת. מה הוא אמר? תסבירי מה שהוא אמר. אחר כך תסבירי למה לא נכון. מה הוא אמר? הוא הבין שהפרפר לא יכול לשלוט. בשום צורה. כן, הוא רוצה שהוא עכשיו ירוף סורה. למרות שאתה יכול תורד, אתה יכול לקחת רובה ואולי לראות בו. אבל בשמש אתה לא יכול להזיז אותה. לא, גם אם זה כל הרצון שלו שהפרפר ירוף לצד השני, הוא ירוף לצד השני, אבל נשים את זה בצד עכשיו. וברצון שלו לשתות מים, לדוגמה, אוקיי, הוא צמא, הוא רוצה לשתות, אבל הוא שולט בזה והוא לא ישתה. אז יש שם רצון חלקי מבחינת מה שהוא מבין, כי עדיין יש רצון פנימי, כמו שהוא אומר, וזאת הדחקה. עכשיו, אני, בהבנה שלי... רגע, אני אחדד, כי אתה בעצם אומר, נכון שאני לא, אתה אומר, אני לא יכול להעלים אותו לגמרי, אבל אני עדיין יכול להדחיק אותו, לשלוט בו, לצמצם אותו, להרגיע אותו, להכניס אותו לפרופורציות. ואני אומר שלא, אתה לא יכול. למה? לא, תגרמי לו, אל תסביר לי למה הוא טועה, תגרמי לו להבין שהוא טועה. על ידי שתגרמי לו להבין את עצמו. אוקיי. תתחקרי אותו, ושהוא יגיע למסקנה שאת רוצה שהוא יגיע אליה. עכשיו, אתה הדחקת את הרצון הזה. אתה רצית להדחיק את הרצון הזה? תן דוגמה, בוא ניקח דוגמה, דוגמה. נגיד, בן אדם אומר, אני רוצה, בא לו לשתות קולה, אומר, לא, קולה זה לא בריא, אני אשתה מיץ תפוזים. בסדר? כן. אז נשאר לו רצון לשתות קולה, אבל הוא צריך להתגבר עליו. ושתה תפוזים. נכון? כן. אז זאת אומרת שהוא לכאורה ישולט ברצון שלו. מדחיק אותו באופן חלקי, בסדר? כן. במקום הזה, זה ההבנה הראשונה. כן. כן, כי בעצם אתה רצית לשתות קולה, אבל אמרת עצמך, לא, אני לא אשתה קולה, אז בעצם הדחקת את זה, אבל עדיין יש לך... לפי מה שעכשיו הבנתי... לא, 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 עוד לא הבנו כלום. אוקיי. אוקיי, רגע, אז. אז יש גם את הרצון לא לשתות. אבל מה זה הרצון הזה? זה גם התרחשות. למה? תסביר. כי בעצם... אתה... בן אדם רוצה לשתות קולה, אוקיי, ואז הוא אומר, לא! זה גם רצון. אני לא אשתה קולה, לא, אני רוצה לא לשתות קולה. ולמי, ומה בדיוק עשית? למי הקשבת בדיוק? לרצון, לא לשתות קולה. לרצון, לא לשתות קולה. זאת אומרת, יש לך הרבה רצונות מן הסתם, אז יש גם את הרצון לשתות קולה, ויש גם את הרצון לא לשתות קולה, שגם אין לך שליטה עליו. הוא גם תהליך. לא, אבל אתה יכול שיהיה לך שליטה, אבל אתה יכול להגיד... הוא גם תהליך. יש לך שליטה, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה לשתות שום דבר. וזה גם רצון. תסביר. שבעצם כל דבר שאתה עושה זה רצון, גם אם אתה רוצה או לא רוצה, גם אם אתה אומר... רוצה לרצות, או רוצה לישון, או רוצה להחליט, או רוצה לא להחליט. או רוצה לא לרצות. או רוצה לא להחליט. זה תהליך שקורה. או רוצה להסתפק, או רוצה להתלבט. שאין לך שליטה עליו. אין לך. אולי יש לך שליטה, בוא נבדוק. בוא נבדוק. אתה מאמין שזה בעצם מה אנחנו בודקים, יש לך בחירה או לא? נכון? כן. מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו אנחנו בודקים האם יש לך בחירה או לא. שעכשיו מה אנחנו חוקרים? אנחנו בעצם חוקרים את הרצון. האם הרצון הוא בעצם התרחשות, או שהוא, האם הוא שונה מכל התרחשות אחרת? נכון או לא נכון? נכון. מה הבנו עכשיו? מה אנחנו בעצם חוקרים? תראה, כי אין לנו שני תהליכים. הרצון הוא לא שונה מהתרחשות כמו שפרפר זז. או כמו שמים זורמים בברז. שזה לא תלוי בך, אתה לא מחליט, נגיד גשם שיורד, אתה לא מחליט אם הוא ירד, אתה לא מחליט באיזה עוצנה הוא ירד. בוא נגיד שזה כן מחליטים, אבל נגיד, כי אתה יכול להגיד, טוב, אנחנו יכולים לשנות, אבל נגיד את המהירות של כדור הארץ מסתובב, אתה לא יכול לשנות. יש דברים שאתה לא יכול לשנות, אתה יודע. אז זה כאילו, זה בעצם רק פשוט התרחשות פנימית, וזה התרחשות חיצונית. אין פנימית וחיצונית, גם המילה פנימית זה התרחשות. אוקיי. גם שאתה אומר, אני, זה גם התרחשות. תסביר. מה הוספתי עכשיו? שלא רק הרצון הוא התרחשות, אלא גם... אתה זה התרחשות. תסביר, מה זה אומר? שאם הרצון שלך זה התרחשות, גם אתה זה התרחשות. עצם העובדה שאני חושבת... לא, אני רק רוצה לתקן. זאת אומרת, אם
אז זה לא נכון. הרצון שלי התרחשות כי הוא התרחשות, ואני התרחשות כי אני התרחשות. זה לא אם הרצון אז, אנחנו לא באים אז. כי אם אתה תלוי באים, אז מי אמר, לא, לא, אולי זה התרחשות, וזה לא התרחשות. כמו שהפרפר זה התרחשות, גם אתה התרחשות. נכון, השאלה, לא, הקיום שלך, שאתה אומר, אומרת, אני, אני. אז אמרנו, אני רוצה התרחשות. אבל אני, זאת אומרת, אומרת המילה אני, מה זה אני? מה זה אני, בתכלס? זאת אומרת, המילה אני, מה זה אני? מה זה אני? תחושה. של מי? אלוהים. אלוהים. פגשת אותו? מה, אל תדבר איתי לאלוהים. תגיד דברים שאתה מבין אותם. מה זה אני? חלק מהמציאות. נניח שאני זה תחושה של אלוהים. ומה זה אלוהים? תחושה של אלוהים. מה זה אלוהים? הנושא הוא פשוט. המילה אני, רצון, זה תחושה לכל דבר ועניין. אוקיי? עכשיו, מי מרגיש? מי מרגיש? פרפר זה לא תחושה? השאלה מה זה תחושה, אבל הרעיון הוא... הוא אף כי יש לו תחושה של עצמו שהוא אף. הוא גם תחושה. אתה מרגיש שהוא אף, יכול להיות שאין פרפר בכלל, רק אתה חושב שיש פרפר. כל מה שאני מנסה עכשיו לעשות, זה אני מנסה להגיע שתגיעו להשתוות. מה זאת אומרת השתוות? השתוות פירושו שבהבנה שלך, עכשיו תשאל מה זה שלך, אבל בהבנה שלך, שאתה תבין שאין הבדל בין פרפר שאף באוויר לבין מטוס שאף, לבין מישהו שצועק עליך, לבין זה שאתה רוצה שלא יצעקו עליך, לבין זה שאתה בכלל שומע אותו שצועק עליך, לבין זה בכלל קיים. כאילו כמו שהגרגיר אבק אף באוויר, ככה אתה קיים. כאילו אין פה איזה... זה לא שאני קיים ועכשיו איזה גרגיר אף באוויר. לא, לא, לא. זה שאתה בכלל קיים, אתה לא תלוי בך, אתה יכול... אתה יכול לוודא שאתה תהיה קיים? כאילו מישהו יכול להתחייב שהוא יהיה קיים? יש תודעת ביטוח שתהיה קיים, אולי בעוד רגע לא תהיה קיים. לא אולי בעוד רגע תמות, אולי בעוד רגע לא תהיה קיים. כי הדתיים חושבים שאחרי המוות הם ממשיכים לחיות. אבל זה לא נכון. מי יכול להתחייב שהנשמה שלו תחיה לנצח? אולי גם אחרי המוות אתה פתאום תיעלם. אולי הכל ייעלם בתוך שנייה. הנשמה... לכן, אחת הטעויות בדת, שבן אדם מוכן שישלמו לו בצ'קים דחויים. כי הוא עושה מצוות, שאחרי שהוא ימות ייתנו לו גן עדן. אבל מי אמר בכלל שתגיע לשם? אולי אחרי שתמות, אלוהים ימאס לו ממך, אגיד עזוב, יאללה, נתנו לו שנה גן עדן, מספיק, לא רוצה יותר שיהיה קיים, ואז לא תהיה יותר קיים. הם עוד מפנטזים לקבל גן עדן נצחי, והם לא קולטים שהקיום שלהם בכלל לא מובטח. יכול להיות שגם הגן עדן לא יהיה קיים, לא רק שלא בטוח שאתה תהיה קיים, שום דבר לא בטוח שיהיה קיים. המעוף שלו והתחושה שאני קיימת, איך הם זהים, האם הם זהים ואיך הם זהים. מה, תסביר את מה שהיא שאלה. אני רוצה להבין אם הפרפר שאף הוא זה לתחושות שלה. לא רק לתחושות שלה, לתחושת הקיום שלה. תחושת הקיום שלה. לא רק לתחושת הקיום שלה, לשאלה, לעני שלה. כן. עכשיו הנושא הוא די פשוט, בסופו של דבר אנחנו לאיפה אנחנו מגיעים? שהכל אחד. לא, לא, כן, מה אנחנו מגיעים? אנחנו בעצם מנסים לחקור את המהות של המציאות. מה אמרנו? אמרנו, אני רוצה להרגיש טוב, להרגיש טוב פירושו התאמה בין המציאות לרצון. אז אמרנו, בוא נבדוק לפי מה המציאות עובדת, לפי מה הרצון עובד. בסדר? מה שאנחנו בעצם עושים עכשיו זה אנחנו מנסים להבין מה זה מציאות, מה זה רצון, מה זה תודעה, מה זה בכלל? עד שאתה שואל אותי איך זה עובד, קודם כל מה זה? ואני אומר, תגיד לי, למה אני רוצה את הרצונות שלי? רגע, אבל מה זה רצון בכלל? אבל למה האירועים מתרחשים בצורה כזאת? אבל מה זה אירועים? דוגמה, נגיד בן אדם, נגיד, נפל לו אבן על הראש. זאת אומרת, למה האבן נפלה לי לראש? רגע, מה זה אבן? מה זה כוח המשיכה שמופעל פה? מה זה הראש שלך? מה זה הדברים האלה? קודם כל תבין מה זה, ואז תנסה להבין לפי מה זה עובד. הבנו את זה? מה הבנתם? שכל דבר שקורה, אם נפלה לי אבן על הראש, או תהליך אחר שקורה, כלשהו, קודם כל להבין, לפני שאני שואלת איך זה עובד, כאילו, מה זה בכלל? להבין מה זה הדבר הזה, ואיך הוא פועל, והאם בכלל הוא... את כל המנגנון שלו. מה, בן אדם, לדוגמה, שואל איך הפלאפון עובד. תשאל מה זה בכלל פלאפון, מה משתמשים בו. אם תבין מה זה פלאפון,
אז אולי תבין איך הוא עובד. אבל אם אתה עדיין לא מבין בשביל מה המכשיר הזה נוצר, אז איך תבין איך הוא עובד? זאת אומרת, אנחנו כרגע מנסים להבין מה זה מה שיש כאן, מה זה המציאות הזאת, מה זה. אתן לכם דוגמה. יכול להיות לדוגמה שכל המציאות הזאת זה חלום של אלוהים. יכול להיות שזה מישהו שקיבל מכה בראש באיזה עולם אחר, השתגע, ואז הוא חולם אותנו. יכול להיות. ואז כל מה שקורה פה זה אקראי לגמרי, ואז אין לנו שום, ואז גם אין לנו כבר שום שאלה, כי הכל אקראי. אנחנו מנסים להבין מה זה המציאות הזאת, מה זה הדבר הזה, מה זה האירועים האלה, מה זה, מה קורה כאן? אנחנו נמצאים עכשיו בתוך מקום גדול שמתרחשים בו אירועים. נכון? אבל מה זה המקום הזה? מה זה הדבר הזה? מה זה? תסביר, מה אנחנו מנסים להבין? מה הבנת חלקית? אני יודע, תקשיב, אנחנו אמרנו, נכנסים לעמוקים. אנחנו עוד לגן על המערבולות. אם זה העמוקים, יש לנו עוד מערבולות אחר כך בדרך. שאמרת שיכול להיות שאנחנו חלום של אלוהים. שמישהו, לא, לא. מישהו חולם אותם. כמו שהיה אחד שקם הבוקר, והוא שאל את עצמו, האם אני פרפר שחולם שהוא בן אדם, או בן אדם שחולם שהוא פרפר? אולי אני בכלל פרפר שהשתגע וחושב שהוא בן אדם. אולי כל מה שאנחנו רואים זה חלום. אולי אנחנו בכלל בתוך חלום של מישהו אחר. אולי אנחנו בתוך החלום של עצמנו. אולי, אז מי זה עצמנו? מי חולם אותנו? למה אנחנו חולמים ככה? למה החלום הוא כזה? למה החלום הוא לא אחרת? מה קורה כאן בכלל בעניין? הבנו? חייבים להבין, כדי לגלות את האמת, צריך לחקור צעד צעד. אנחנו מנסים להבין מה זה המציאות. אוקיי, מה הבנו? מה אנחנו חוקרים? ואם נבין מה זה המציאות, אז נבין את החוקיות שלה, ואז נבין האם אפשר להגיע להתאמה בין הרצון לבין המציאות. אני הבנתי ש... אז יהיה לנו תמיד טוב. אני הבנתי ש... בעצם הרצון הוא חלק לא נפרד מהמציאות. כי אם אני לא מחליט מה קורה, אני לא קובע מה קורה, אני בעצם, אם אין לי... בחירה חופשית, אז בעצם גם אני זה חלק בלתי. אבל יש דברים שיש לך, אבל מה אתה חווה? אתה לא מרגיש שיש לך בחירה חופשית? ורצון, אבל עוד פעם, גם הרצון בא מאיפשהו. אתה מדבר איתי עכשיו, אתה רוצה לדבר איתי? אתה מרגיש שאתה רוצה לדבר איתי? כן. אז הנה, אתה מרגיש שיש לך בחירה חופשית, איך זה שיש לך? אם אין לך, איך זה שאתה חושב שיש לך? אבל יש איזה משהו מאחורי הרצון שגורם לי לרצות לדבר איתי. אבל סבבה, אבל אתה מרגיש שאתה בוחר אותו, נכון? אתה עכשיו מרגיש שאתה בוחר לדבר איתי? אתה אומר, כן, אני בוחר לדבר איתך, אני יכול לדבר, אני יכול לדבר. כן, אבל מי זה אני? לא יודע, אני שואל, אבל אתה עדיין חווה שאתה מרגיש, אתה עדיין חווה שיש לך רצון, שאתה בוחר. אז איך זה יכול להיות שאתה מרגיש שאתה בוחר אם אתה לא באמת בוחר? יש הרגשה, הרגשה היא גם כן חלק בלתי נפרד מכל התהליכים האחרים, מכל מה שקורה. גם הרגשה הזו שאני בוחרת לדבר... עכשיו תסביר לו את מה ששאלתי. ושהוא יענה את מה שאתה נית. מה אני שאלתי אותו? אוקיי, אתה בוחר עכשיו לדבר איתי. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש שאתה בוחר לדבר איתי? לא משנה האם אתה באמת בוחר. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש שאתה עכשיו בוחר, אתה יכול לבחור לדבר איתי, ואתה יכול לבחור לא לדבר איתי. אני מרגיש שיש, אני כן בוחר לדבר איתך, אבל יש משהו שגרם לי. גרם או גורם? גורם לי לרצות לדבר. אז זה משהו הזה. לא, רגע, שנייה. אז אם יש משהו כזה, אז איך זה שאתה מרגיש שאתה בוחר? איך זה יכול להיות? יש פה הרי דבר מפוכו. מצד אחד אתה מרגיש שאתה בוחר, מצד שני אתה מבין שאתה לא בוחר. יש את התחושה. יש את התחושה. יש הרגשה. אז איך זה יכול להיות שיש את התחושה הזאת? איך? איך יש אותה? אם אתה באמת לא בוחר, אתה אומר, אני מבין שלא אני בוחר. אז למה אתה מרגיש שאתה בוחר? איך זה יכול להיות שאתה מרגיש שאתה בוחר אם אתה לא באמת בוחר? מה זה ההרגשה הזאת? תסביר לי את השאלה שלי. את השאלה. השאלה פשוטה. אני מכל הסשן הזה, אני לא מצליח להבין. מאוד פשוט. מאוד מאוד מבלבל. בסדר, למה? אני גם אסביר לך למה זה מבלבל. אני גם אסביר לך למה זה מבלבל. זה מבלבל בגלל שזה הפעם הראשונה שאתה חושב על זה. גם בן אדם פעם ראשונה שנכנס לסים, שומע צלילים, הוא לא מבין מה, הוא בכלל לא יודע שהם מדברים. הוא אומר, לא, תדע לך, הם מדברים, זה לא סתם צלילים, הם מדברים. אז הוא מתחיל להתרגל לשפה, ואז הוא פתאום, או, עכשיו הבנתי עוד מילה, הבנתי עוד מילה. בוא נלך מהמקום הזה. יש תחושה.
תחושה. יש תחושה. של. של רצון. רצון. ש... היא אומרת לי, לדוגמה, יוסי, אנחנו אומרים תמיד דוגמה. יש תחושה של רצון שיוצרת מחשבה. שהמחשבה בעצם אומרת לי, יוסי... משה, כן. משה, שלום. תדבר... עם אליעד. עם אליעד. אוקיי. התחושה הזאת היא תחושה. ואתה גם מרגיש שאתה בוחר לדבר איתי אבל. אתה גם מרגיש שאתה בוחר. אתה בוחר גם לדבר. אתה יכול להגיד שאתה לא מרגיש שאתה בוחר. אבל התחושה גורמת לי לבחור. היא גם רצון. גם הבחירה היא רצון. גם הבחירה היא תחושה. היא תחושה, כן. יש תחושה שאני רוצה, ויש תחושה שאני בוחר. כן. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם עכשיו לוקח את הכוס מים ושותה, בסדר? כן. אז הוא אומר, אני רוצה לשתות, אבל הוא גם מרגיש שהוא בחר אם לשתות או לא לשתות. ושני הדבר, והכל קורה מעצמו. זאת אומרת, אתה קיים כאירוע, אתה רוצה לשתות כאירוע, ואתה מרגיש שזה קרה בגללך כאירוע. זאת אומרת, גם זה שאתה חושב, שאתה שתית כי רצית, גם זה רק תחושה. גם זה שאתה חושב בכלל שרצית קודם, גם זה תחושה. טוב. מה הבנת? הבנתי שבעצם התחושות שלנו מתחלקות להרבה חלקים. שזה, כל דבר זה אירוע. כל רגע, כל חלקיק רגע הוא אירוע. זאת אומרת... מציאות בפני עצמה. אני רוצה לדבר עם אליעד, זה תחושה. אני רוצה... זה התהוות כלשהי, לא תחושה, זה משהו מסוים, אירוע כלשהו, כן. אני רוצה, אני עכשיו מדבר איתך, זה התהוות. גם אם אני לא רוצה לדבר איתך, זה גם התהוות. נכון. כל מקרה, כל הדברים... וגם אם אני חושב שדיברתי איתך, גם זה התהוות, וגם כל זה התהוות. גם מה שאתה זוכר, מה שקרה אתמול, זה גם התהוות. הכל זה מתהווה, הכל זה מתהווה כל הזמן. כל רגע ורגע. מעצמו. לא יודע מאיפה, אנחנו נחקור מאיפה. אוקיי, יש התהוות. יש התהוות. זאת אומרת, אבל מה הגענו? הגענו פה לעניין של אחדות. רוצה להגיד משהו? אנחנו הגענו לעניין של אחדות, שבעצם הבנו שהכל מתהווה. כמו שהשם מזורחת, כמו שהדג אף באקווריום, ככה אני רוצה, אני קיים, אני רוצה, התהוויות מסוימות. אוקיי? לאיפה זה מוביל? מה אתם חושבים? לאיפה זה מוביל? מה המקור? היי, וחכה. קודם כל תבין, זה דבר גדול מאוד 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 הדבר הזה. זה חוויה אחרת לגמרי. זה משהו אחר לגמרי, אתה כאילו פשוט רואה את... זאת אומרת... לאן זה מוביל? שאין לי זכות בחירה. כן, אבל קודם כל תבין ברמת החוויה. לא, אחר כך זה מוביל עוד מקומות מעניינים, אבל שנייה. זה אומר שבן אדם עכשיו מתחיל להסתכל על עצמו מבחוץ. זאת אומרת, כשאתה, נגיד כשאתה עושה משהו, אז זה לא אני עכשיו הולך לעשות, אתה כאילו מסתכל, זה כאילו כמו שאתה יוצא מעצמך ורואה עכשיו סרט שמתרחש. זה גם מוביל למקום שכלום לא שונה מכלום, ואם כלום... זה שכלום לא שונה מכלום זה נכון, אבל שום דבר לא שונה משום דבר אחר. נכון, ואם אין שינוי בעצם, אז אין כלום. לא, הכל אחד, אבל יש שינויים ביניהם. לא, בהוויה שלהם יש. בהוויה, בצורה שלהם, אבל זה ביטוי. יש פה כמה דברים, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו מבינים שכל הדברים זה אותו דבר. זאת אומרת, זה שיש פה יד, זה שיש פה משענת, זה שיש פה קיר. זה כמו הרצון. זה בדיוק כמו זה שאני קיים, זה בדיוק כמו זה שאני מדבר. אני מדבר בדיוק מאותה סיבה שיש פה קיר. זה לא שהקיר נמצא כי בנו אותו לפני 300 שנה, ואני מדבר כי אני, זה בדיוק כמו זה שאני קיים, זה בדיוק כמו זה שאני מדבר. אני מדבר בדיוק מאותה סיבה שיש פה קיר. זה לא ש... הקיר נמצא כי בנו אותו לפני 300 שנה, ואני מדבר כי אני איזה חכם גדול שמדבר. לא, יש קיר ואני מדבר. זה הכל. לרצות משהו זה דחף? מה זה שונה מזה שהקיר עומד פה? הדחף הוא גם כמו... יש מציאות, יש מציאות. במציאות הזאת נקרא... מה זה מציאות? מציאות זה רצף אירועים בזמן, נכון? כן. יש לנו מציאות. מה זה המציאות? המציאות זה מקום גדול. בסדר? מה זה המציאות? המציאות זה מקום ענק. אינסופי, שכל הזמן, שיש בו מלא דברים, שהם כל הזמן משתנים, נכון? Okay. בוא ניקח, עכשיו בוא נחשוב, כרגע יש פה קיר, נכון? Mm-hmm. כרגע אני מדבר, זאת אומרת, יש מציאות, שיש בה מלא רגעים, שכרגע, ברגע הזה, הקיר עומד פה, ואני מדבר. באותו מידה יכול להיות שהקיר ידבר, ואני אעמוד, ושאני אשתוק. יכול להיות, תיאורטית, יכול להיות, פתאום יכול להיות שפתאום, פתאום, אני... והקיר ידבר איתך, יכול? יכול להיות.
יכול להיות שאתה יכול, מישהו יכול, יש מדען אחד בעולם שיכול להתחייב שלא? אולי פתאום מדבר. יש מציאות, יש בה כל מיני אירועים. כמו שיש כרגע קיר, ככה אני מדבר, זה לא שונה, זה חלק מהמציאות. כאילו יש משהו אחד, שהוא עושה שיהיה מקום אינסופי, ושהוא בכל רגע עושה את, את האירועים. עכשיו הוא רוצה שהקיר יעמוד, ועכשיו הוא רוצה שהקיר יעמוד, ועכשיו הוא רוצה שהקיר יעמוד, ולפני רגע הוא רוצה שהקיר יעמוד, ובעוד רגע הוא רוצה שהקיר יעמוד, ועכשיו הוא רוצה שאני אדבר, ועכשיו הוא רוצה שאני אדבר. בכל רגע. תבין? ובעוד רגע הוא יכול לרצות שאני לא אדבר, ולפני רגע הוא רוצה שאני אדבר, ועכשיו הוא רוצה שתחשוב שאני מדבר, ועכשיו הוא רוצה שתחשוב שאני מדבר. לדוגמה, נגיד שאתה, אני אחדד לך, שתבין לאיפה זה מגיע. נגיד שאתה נמצא ברחוב, ואתה אומר, טוב, אני רוצה לחזור הביתה, זה עכשיו משהו גורם לך לרצות לחזור הביתה. ואז יש לך בראש, אוקיי, הבית שלי נמצא שם. זה משהו עכשיו גורם לך לחשוב שהבית שם. זה לא שהבית שם, ולכן אתה רוצה להגיע לשם. זה יש משהו שגורם לך לחשוב שהבית שלך שם, באותו מידה, המשהו זה יכול להחליט שאתה פתאום תחשוב שהבית שלך מקום אחר. יכול להיות דרך אגב שכולם מחליפים בתים בכל רגע. כי יכול להיות שכולם יוצאים לרחוב, ואז אלוהים מחליף להם את התודעה, וכולם מחליפים תודעות. יכול להיות. זאת אומרת, כל רגע של מציאות זה אחד חדש, זה לא קשור לקודם בכלל. מה שקורה כרגע, רבי נחמן אומר, אל תהיה זקן. אל תחשוב שעכשיו זה המשך של הקודם. עכשיו זה אחד חדש, לא קשור לקודם. זה רצף של דברים. אנחנו לא בהמשך, נכון, זה רצף של התהוויות חדשות. התהוויות חדשות. אבל זה לא המשך של הקודם. כרגע אני פה, לא קיבלתי לפה. כי כרגע אני פה. כי כרגע משהו גורם לי להיות פה. אני עכשיו פה, לא המשך של הקודם. אבל הרצף הוא גם תחושה. גם הרצף זה משהו שמתהווה כרגע, נכון? גם תחושת הזמן במקום, גם זה התהוות. תגיד מה כן הבנת. הבנתי. מה הבנת מכל הסיפור? שהכל זה רצף של תחושות. אוקיי. ש... בוא נעשה, בוא בשביל החידוד, בוא בשביל החידוד נגיד לפני ואחרי. מה הבנת לפני, מה אתה מבין עכשיו? לפני הבנתי שאין לי בחירה חופשית. אוקיי. ובעצם כל מה שקורה, גם מה שאני רוצה זה קורה מעצמו. לא, זה מה שאתה מבין עכשיו. לפני חשבת שזה המשך של הקודם. שאמרת, למה זה קרה? כי אני עשיתי. כן. זאת אומרת, חשבת שמה שקורה, לדוגמה, נגיד עשית איזה בן אדם בונה בית, הוא אומר, אתה יודע למה יש פה בית? כי אני בניתי אותו. זאת אומרת שהוא חושב שהבית הזה נמצא פה כי קודם הוא בנה אותו. עכשיו אתה מבין, לא. קודם בניתי אותו כי משהו גרם לי לבנות אותו. עכשיו יש פה בית, לא כי בניתי אותו. כי יש משהו שעכשיו רוצה שיהיה פה בית, זה בכלל לא קשור למה שהיה קודם. כל מרגע של מציאות הוא בפני עצמו, הוא לא קשור לקודם. ואז המסקנה... לפני המסקנה. לא, הדבר הזה. זה מסביר בעצם שהתוצאה לא קשורה לסיבה. התוצאה היא התוצאה והסיבה ביחד. זה לא בגלל, כמו שתמיד אתה אומר בהרצאות, זה שהדלקתי אש, אוקיי? ושרפתי את הנייר, זה לא אומר שהנייר נשרף עכשיו בגלל הגבור שהדלקתי. ברור. הלכת ליבוד בארץ, עם אליסה בארץ הפלאות. אם כל רגע ורגע מתהווה מחדש... מאוד okay, פשוט. אז למה האש גרמה לנייר להישרף? וזה דברים מורכבים. שנייה, בוא נעשה פשוט, אוקיי? בוא נעשה פשוט, בסדר? תחשוב על זה שכל המציאות הזאת זה סרט. כן. Okay. שמישהו מקרין אותו. Mm-hmm. עכשיו, אתה מתעסק במקרה בסרטים. Mm-hmm. עכשיו, אתה יכול לעשות סרט שלם, נגיד שמישהו אומר לך תצלם לי חתונה. מישהו אחר אומר לך, תצלם לי הלוויה. כן. עכשיו, אתה יכול לעשות סרט, ובאמצע החתונה, פתאום זה ממשיך הלוויה. נכון? כן. כמה מאמץ כרוך לך בלהפוך את החתונה ללוויה? בשנייה, אתה כן. שם. מעכשיו זה... זאת אומרת שההלוויה היא לא המשך של החתונה, היא חדש. זאת אומרת שכל רגע בסרט הוא אחד חדש. אתה יכול לעשות סרט, יש חתונה, ובאמצע החתונה פתאום היא ספארי לשנייה. אם אתה מפרק רגע, את זה... שנייה. אתה יכול נגיד לעשות סרט חתונה, שבאמצע שמקרין את הסרט חתונה, פתאום יש דקה של סרט מהספארי, ואז ממשיך החתונה, נכון? אם אני מפרק את זה לידע שלי, כן. כל פריים זה 24 פריים. נכון. כל שנייה זה 24 פריים. ולכל פריים, ב-24 פריים, אין קשר בין אחד לשני? נכון. כן. הקשר היחיד זה הבימאי שרוצה מה יהיה בסרט.
הרצון שלך באותו רגע, שאתה אומר, אני כרגע רוצה בפריים הזה שיהיה קרה, בפריים הזה קרה, בפריים הזה קרה, בפריים הזה קרה. וזה גם לא נכון 24 פריים פר סקנד, כי בתוכנות המתקדמות יש לך מיליון פריים פר סקנד. אתה יכול לקחת את הפריים וגם אותו לעשות ל-1,000 פריים. אתה יכול לעשות מצב שיהיה סרט של חתונה, שבפריים, נגיד תעשה סקנד, תחתוך אותו ל-24 פריימים, בפריים אחד תכניס שם תמונה של קוף, ושיראו את הסרט בכלל לא יראו את התמונה של הקוף, נכון? כי העין... לא יכולה לראות את הקוף. נכון, אבל זה יכול להיות? יכול להיות. יכול להיות, זאת אומרת, ורגע, ואיך הקוף הגיע לפה? כי כרגע רציתי שיהיה פה קוף, זה בכלל לא קשור ל... נכון? אין לזה קשר לקודם. זה לא המשך של הקודם. זאת אומרת, שכשמישהו רואה סרט, כל רגע בסרט, זה לא המשך של הקודם. זה הוא שעשה את הסרט, עכשיו רצה שיהיה פה כך. הוא יכול להחליט בעוד שנייה שהסרט הזה ימשיך למקום אחר. כמו נגיד שאתה חולם חלום בלילה. אתה חולם חלום, אתה חולם חלום. נגיד אתה חולם שאתה נמצא בשוויץ. אתה יכול בתוך שנייה אחת לעבור לסין. איך הגעת לסין? היית לפני רגע בשוויץ. תסביר לי. מה אמרתי? מהחלום לדוגמה, תסביר לי. מהלם חולם חלום? הוא חולם שהוא עושה משהו, ובתוך שנייה אחת בחלום, אם נגיד לדוגמה נקרין את החלום שלך, נגיד נסים לחבר לך אלקטרודות שקורות מחשבות... אני רוצה לקשר את זה למה שדיברנו מקודם. זה אומר שכל רגע זה התהוות חדשה. אין קשר לקודם. יש משהו שמקרין לך את הכל. זאת אומרת שלדברים שמתהווים אין ממש משמעות? לא, זה שאלה אחרת. הרעיון הוא שזה לא המשך של הדבר הקודם. היום זה ראש השנה, נכון? מה המהות של ראש השנה? שזה נוצר היום. אתה צריך להבין שכל רגע זה נוצר עכשיו. עבדו עליך, שעברו לך שהיה אתמול, עבדו עליך, לא היה אתמול, זה עכשיו חדש נוצר. כשאתה בא הביתה ואתה אומר, וואלה, הבית הזה קיים פה כבר אתמול ושלשום, זה לא נכון. איך זה מתחבר לתחושה של הטוב והרע? קודם כל אנחנו מנסים להבין את המציאות. אם לא נבין את המציאות... אני לא מצליח להבין את המציאות דרך זה. תקשיב, מאוד פשוט, אנחנו ניסינו שהמציאות תהיה כמו הרצון. כן. אז אמרנו, בוא נשאל מה זה רצון, בוא נשאל מה זה מציאות. כן. אנחנו עכשיו מנסים להבין שהמציאות והרצון נוצרים בכל רגע מחדש. מה זה מציאות? מציאות זה משהו שנוצר. אני אתמול רציתי משהו. היום בבוקר קמתי עם אותה תחושת רצון, אז זה לא מתהווה מחדש. אז זה כל הקטע שזה מתהווה מחדש. כאילו אתה חושב שזה רצף של מה שרצית אתמול, אבל זה התהווה מחדש. איך? זה אותה מידה, אתה יכול לעשות משהו אחר. אז מה? גם בסרט, זה יכול להיות אותו סרט. אבל זה לא המשך של הקודם. מה הסיבה? אני אשאל אותך שאלה. נגיד שאנחנו לוקחים עכשיו סרט, ובדקה השלישית יש לנו חתונה, ובדקה הראשונה יש לנו חתונה. מה הסיבה שבדקה השלישית יש לנו חתונה? כי בדקה הראשונה יש חתונה? לא. כשמישהו הכניס שם את הפריים באמצע. כי הוא יכל באותו מידה הוא יכל להחליט שבדקה הראשונה היא חתונה, בדקה שנייה הלוויה. בוא נגיד ניקח שני פריים. בוא נגיד ניקח סקנד, נחלק אותו ל-24 פריים וניקח שני פריים. בפריים אחד אתה עושה תמונה של חתונה, הפריים השני אתה חייב לעשות בו חתונה, לא אתה חייב לעשות בו משהו אחר. נכון. אז מה גורם לכך שבפריים השני יהיה גם חתונה? לא בגלל שבקודם, אלא שכרגע גם רצית. הרעיון הוא שכל מה שקורה במציאות זה לא קשור לקודם. אני אתן עוד פעם דוגמה מהחלום. זה מסובך, אני לא מצליח להבין את זה. בסדר, מה קרה? אתה לחוץ? לא. לאט לאט. לאט לאט. זה יותר טוב מהסמים הכי קשים שלקחת אי פעם, אם לקחת. אני אסביר לך בפשוטות. אם אני מבינה את זה, גם אתה תבין את זה. זה פעם ראשונה... אני נחשפתי לזה עד עכשיו. נכון, בסדר, פעם ראשונה שראית דינוזאורים. רגע, מה זה? בוא נסביר לך מה זה. אוקיי. למזלך הגדול אתה כבר מבין את זה, אני רק מעורר בך את הדברים שאתה כבר מבין את זה, אתה כבר מבין הכל, אתה רק מעוררים בך, אנחנו בסוף אמור לגרום לך להבין שאתה כבר אלוהים, כן? להבין שאתה אלוהים זה הרבה יותר מורכב מאשר להבין את מה שאני אומר עכשיו. הכל כבר קם, אנחנו מעוררים את זה. בן אדם הולך בוא נדבר על הסרט. אנחנו מדברים עכשיו על הרצון. אנחנו מדברים עכשיו על שניהם, על שניהם כישות אחת. יש ציר זמן. איך שניהם להיות ישות אחת? בוא נתחיל. מאוד פשוט, מאוד פשוט. יפה, מאוד פשוט. בוא ניקח עכשיו מצלמה. ונצלם את כל מה שקורה. בסדר? נצלם. בוא נניח שהמצלמה הזאת, היא מצלמת לא רק את החיצוני, היא מצלמת גם את הרגשות, ואת המחשבות, ואת התחושות, ואת הרצונות, את הכל. כאילו יש מצלמה שמסוגלת לצלם מחשבות, רגשות, תחושות, רצונות, פלוס מה שקורה.
יש לנו מצלמה כזו, בסדר? נניח. עכשיו נצלם אותך, נגיד שעה אחת. נגיד צילמנו אותך שעה. נצלם אותי שעה, ש... אבל זה אומר שאנחנו מצלמים הכל. את הטלוויזיה פה ואת הרצונות שלך. הכל זה כולל הרצונות, מחשבות, תחושות. אוקיי. ועכשיו אנחנו מקרינים את זה. כל פריים, מה יש לנו בפריים? יש לנו, נגיד שעכשיו, בן אדם נגיד זורק עליך אבן. אוקיי? ועכשיו אנחנו נצלם את זה. מה המצלמה תקלוט? היא תקלוט, אוקיי, אבן. פלוס. משה. פלוס משה לא רוצה שיקרה לו משהו. פלוס משה מרגיש מזה רע. לא, בורח זה כבר ברגע אחר. אני רוצה בפריים אחד. בוא נחתוך את זה לרגע אחד. משה כואב. כן. יש לנו כאילו מציאות חיצונית של משה עם ראש מדמם ואבן מעליו. משה כואב. כאילו תחשוב שעשית... רע לא. תחשוב שעשית תמונה. צ'ק. וזה... צ'ק. צילמת תמונה אחת. פריים אחד. פריים אחד שהוא מכיל בתוכו את הכל. רגשות, רצונות, בעלפית השנייה. רצונות, רגשות, תחושות, מחשבות, הכל. אבל זה מציאות, נכון? זה מציאות. כן. אחר כך יש עוד מציאות, אחר כך יש עוד... מה זה סרט? סרט זה מלא תמונות. עכשיו, העולם שלנו זה סרט. יש מלא תמונות שהן רצות אחד אחרי השנייה. בגלל שזה דומה, זה נראה לך המשך. נגיד שאת, נגיד, אתה מתעסק בסרטים. נגיד הקטע, שנגיד עושה סרט מצויר. מה זה סרט מצויר? זה אינסוף תמונות. שנראות לך כהמשכיות, אבל זה לא המשכיות, זה מישהו צייר את כל הפריימים. זה מישהו עשה פריים, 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 פריים. זה לא שזה באמת קרה. עכשיו, בגלל שיש דמיון בין הפריימים, לכן נראה לך שזה המשך. זאת אומרת, אם היה פריים אחד עגול, פריים שני מרובע, פריים שני משולש, אז לא היית רואה כלום, היית כאילו רואה ג'יבריש כזה. אבל בגלל שיש לך עגול, פחות עגול, פחות עגול, פחות עגול, אז נראה לך שהעיגול מתקטן, גדל. אבל זה לא נכון. זה יש פריים אחד ועוד פריים ועוד פריים ועוד פריים ועוד פריים, ורק נראה לך שזה רצוף. כאילו יש משהו שגורם למשה לכאוב, משהו שגורם למשה לרצות, משהו שגורם למשה לא לרצות. אז זה נראה לך שזה המשך, אבל זה לא המשך, זה כל אחד אחד חדש בכלל. זה יוצר רגשות? לא. עוד פעם, הרגשות נוצרים, תבין, כל רגע זה אחד חדש. גם הרגשות שלך זה משהו שיוצר אותם. אתה מכיר את מיסטר קו? מרקב. מרקב, נכון? משהו כותב אותו, והוא עושה הרבה בלרש. המניה כזה עושה הרבה, אני רוצה ואני עושה, אבל מישהו מצייר אותו. תחשוב שעכשיו מישהו מצייר אותך. מצייר אותך פירושו, מצייר אותך, את משה, מצייר את הרצונות, מצייר את המחשבות שלך, מצייר את הרגשות שלך, מצייר את הכל, כל הזמן. הוא מצייר את המקום הזה, הוא מצייר את הזמן, הוא מצייר את האירועים, הוא מצייר את הכל כל הזמן. זה הבנתי. מה הבנת? שבעצם אני דבות. זאת אומרת, אני, זה שאני מרגיש ככה זה הציור הזה, זה ההתאבות הזאת. משהו כרגע ש... מצייר את זה. כן, משהו כרגע מצייר את זה. יכול להיות שהמשהו הזה זה כלום. הזאת, זה משהו מצייר את זה עכשיו. זה, נכון, לא רק שאת היד משהו מצייר, זה שאתה יודע שזה משהו זז, גם את זה מישהו מצייר. גם זה שאתה חושב. גם זה שאתה חושב שאנחנו יושבים פה כבר שעה, גם זה עכשיו מישהו מצייר שתחשוב שאנחנו יושבים פה שעה. אני בעצם חלק מה... תסביר את מה שאמרתי עכשיו. גם זה שאתה חושב שאנחנו יושבים פה שעה, זה כי מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שאנחנו יושבים פה שעה. באותה מידה הוא יכל לגרום לך לחשוב שאנחנו מדברים 5 דקות. תסביר. זה משהו שונה לגמרי, לגמרי, לגמרי מה שהכרת. אני עכשיו זז, מישהו מצייר אותי זז. נכון, 5 דקות. תסביר. זה משהו שונה לגמרי, לגמרי, לגמרי מה שהכרת. אני עכשיו זז, מישהו מצייר אותי זז. נכון. אני עכשיו, כל דבר שקורה... אתה, אני רואה... כל מחשבה גם. כל מחשבה, אני חושב שאתה חושב ככה, זה מישהו רוצה שאני יחשוב, בכל רגע מצייר את זה, שאני יחשוב שאתה חושב ככה. זאת אומרת שבכלל, כאילו... בוא ניתן דוגמה. אתה קוראים לך משה, נכון? כן. אתה יודע שקוראים לך משה? כן. אתה זוכר שקוראים לך משה? כן. למה אתה זוכר שקוראים לך משה? לא בגלל שקוראים לך משה. כי מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שקוראים לך משה. כן. אתן לך דוגמה, אתמול שלחת ברחוב, מישהו אמר לך, משה, משה, נכון? כן. יפה. עכשיו, אתה עכשיו זוכר שהוא אמר לך, משה, משה, נכון? מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שמישהו אתמול אמר לך, משה, משה.
זה בכלל לא קשור לרגע הקודם. זה לא קשור אליי בכלל. נכון, אבל לפני לא קשור אליך. גם זה שאתה קיים זה לא קשור אליך. אתה מבין, אתה עכשיו שבן אדם אומר לאשתו שלום שלום, מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שהיא אשתך. לא בגלל שהתחתנת איתה. ואתה אומר, לא, אבל התחתנתי איתה. מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שהתחתנת איתה. תסבירי את. כל מה שקורה, כל סיטואציה. מסביר את זה לגבי הזיכרון. הזיכרון. כן, okay. מסביר את זה לגבי הזיכרון. הזיכרון. אתה זוכר שאנחנו מדברים עכשיו שעה, או שקוראים לך משה. אבל זה לא בעצם. תני דוגמה לדבר שקרה. נגיד לדוגמה, היהודים ביום השואה זוכרים שהיה שואה. מישהו רוצה שהם יזכרו. שעכשיו הם יחשבו שהיה שואה לפני 60 שנה. רגע מתעורר. גם התחושת זמן. גם התחושת זמן, שזה היה לפני 60 שנה, גם עכשיו מישהו רוצה שתרגיש שזה היה לפני 60 שנה. באותה מידה הוא יכול לגרום לך להרגיש שזה היה לפני 10 שנים. באותה מידה הוא יכול לגרום לך להרגיש שזה עוד לא קרה, שזה בכלל יקרה. נגיד אנשים זוכרים, תסתכל, אנשים זוכרים שהולכת להיות שואה גרעינית בעוד 20 שנה. בעוד 20 שנה. אפשר להחליף את זה, זאת אומרת, אותו אלוהים או הכוח הקראי או כוח איך שלא, לא אכפת לי איך יקראו לו, הוא יכול להחליט שהתמונה הזאת, מה זה זיכרון? מה זה זיכרון? זה תמונה. עכשיו אני נגיד רואה מולי בן אדם. אני עכשיו עוצם את העיניים ואני רואה את זה שראיתי אותו אתמול ואני רואה את זה שאני רואה אותו מחר. בעצם זה תמונות. מה ההבדל בין זה שאתה רואה אותי לבין זה שאתה רואה מישהו, לבין זה שעכשיו אתה רואה משהו שמישהו שראית אותו אתמול? מה ההבדל? רק בתחושה שלך. כי מה שאתה רואה אותי עכשיו אתה מרגיש שזה קורה עכשיו, ומה שאתה חושב על הוא אתה מרגיש שזה קרה אתמול, ומה שאתה חושב על מה שקרה לך בגן זה אתה מרגיש שזה קרה לך בגן, מה שאתה חושב שיקרה מחר זה כי אתה מרגיש שיקרה לך מחר, אבל זה תמונות. אתה רק מרגיש אחרת לגבי התמונה, יש תמונה ואתה חווה אותה אחרת. אנחנו מבינים, זה רק כדי בתחושה. אם אתה מרגיש אחרת, אתה יכול לראות אותה בצורה אחרת? תסביר. זאת אומרת, אם התחושה שלך, כביכול, היא תחושה אחרת, אז אותה תמונה שאתה רואה... אז אתה חווה אותה אחרת. חווה אותה אחרת. כן, לדוגמה, אתה עכשיו יכולת, באותו מידה שאתה עכשיו חווה אותי, מדבר איתך עכשיו, יכולת לחוות שזה בכלל יהיה מחר, ולחוות שעכשיו אתה עושה משהו אחר. כל מה שאני בא להגיד, גם הזיכרון, עבר ועתיד, רגע, אבל זה היה אתמול, אבל זה יהיה מחר, לא, לא, זה מישהו עכשיו, יש תמונה שהוא נותן לך תחושה של אתמול. מה זה אתמול? זה קרה אתמול. מה זה אתמול? זה תחושה. זה תחושה שעכשיו... מה ההבדל בין אתמול לשלשום? כי עכשיו אתה חושב על אתמול, אז זו תחושה של עכשיו. שעכשיו אתה חווה חוויה של אתמול. כן. שבן אדם, אתה חדומה. האתמול לא קיים. לא, זה קיים עכשיו. זה קיים עכשיו. עכשיו קיימת תחושה של אתמול. אז הכל מתנקז לנקודה הזאת של עכשיו. נכון, אני אתן לך עוד דוגמה. אתן לך דוגמה. הזקנים בעצם קורה להם שהם מתחילים לאבד את הזה, שכל התמונות מתרבבות להם, זה הקטע. נכון. הם בכלל, הם אוכלים ארוחה, זה אלצהיימר לדוגמה, אחרי שנייה, הם שכחו בכלל שהם אכלו, מכיוונם זה רגע חדש. לא, נכון, וגם מה שקרה לפני 100 שנה, הם חושבים שזה קרה עכשיו, אתמול. כי הם מאבדים את תחושת הזמן, גם ילדים, אנשים זקנים מאבדים את תחושת הזמן. הם דווקא מתקרבים לאמת, נגיד. נכון, ככל שהשכל שלך מתחיל להידפק, אתה מתקרב יותר לאמת. כי זה נכון שבפרקטיקה אתה אומר, רגע, אבל זה קרה אתמול, וזה קרה שלשום, וזה קרה לפני שנה, וזה קרה לפני 100 שנה, זה נכון. אבל באמת, באחדות, אין הבדל בין עכשיו, לאתמול, לשלשום, למחר, זה רק תחושה, זה לא שונה. כל מה שאתה חושב שקרה לך אתמול ושלשום, זה בכלל קורה לך עכשיו. אוקיי. רק בתחושה אתה מרגיש שזה זמן אחר. זאת אומרת, נגיד שעכשיו אתה תדמיין משהו שקרה לך אתמול, תדמיין משהו שקרה לך לפני שנה, ותדמיין משהו שקרה לך לפני 3 שנים. ההבדל היחיד בין הדברים האלה זה רק בתחושה. כולם קיימים באותו רגע. נגיד שאתה תדמיין את עצמך בעוד שנה, נגיד, תדמיין סתם משהו, אוקיי? הדבר הזה, זה בעצם קורה עכשיו, אתה רק מדמיין את זה בעוד שנה. קשה להבין את זה, כן? כי זה כאילו, אתה מנסה להבין, כאילו, זה כאילו אומר שאין זמן, שזה הכל קורה כרגע, שאנחנו אף פעם לא מתקדמים לשום מקום, זה רק תחושות. תקשיב, זה דברים עמוקים, כן? לא, באמת לא מתקדמים לשום מקום. קשה להבין את זה. אני אתן לכם דוגמה, גם נגיד נושא המקום, שאתה אומר, זה פה וזה שם. לא, שניים נמצאים באותו מקום, אתה רק מרגיש אחרת, גם פה ושם זה תחושה. כי מצד האמת, הכל נמצא באותו מקום, והכל קורה באותו זמן.
ואתה רק חווה את הפיצולים. מקום וזמן זה תחושה. אז בעצם... מה הבנו מכך? תמיד, זה דברים עמוקים, שהם משליחים על מלא דברים. החוסר, ההבנה של הנושא הזה, זה בעצם הפרדה. כי אתה פשוט כאילו לא חווה את האחדות, אז אתה לא מבין את זה. אבל אם אתה... זאת אומרת, להבין את זה זה לחוות את האחדות. נכון. כי ברגע שאתה מבין שכל מי שנייה כאילו היא לא קשורה למי... היא בפני עצמה. כן. אז כל האירועים שהיו פעם, אין להם משמעות בכלל. עכשיו אנחנו לדוגמה... לא, יש להם את המשמעות של עכשיו. של התחושה של עכשיו שיש להם משמעות. אתה מתכוון להגיד, אין להם משמעות. קודם כל זה נכון, כי אם אתה מבין את זה, אז אתה מפסיק לטחון במוח על מה היה אתמול. משמעויות. אבל גם אם אתה מרגיש משמעות מסוימת, אתה מבין שכרגע היא נוצרת, התחושה של המשמעות. משהו עכשיו... תורם לי לחוש שיש משמעות. עכשיו נגיד יום כיפור, ראש השנה. בסדר, גם ביום כיפור, לא משנה. עכשיו, בראש השנה היהודים אומרים היום מרת עולם. היהודים אומרים היום אלוהים ברת העולם, אבל זה כפירה. למה? כי הם חושבים שאלוהים ברת עולם לפני 6,000 שנה. כי הם אתאיסטים, אבל מישהו שיודע את האמת, הוא יודע שעכשיו העולם נוצר מחדש. היום אלוהים ברת העולם? זה לא, הם אומרים כאילו ברת העולם היום לפני 6,000 שנה, כמו היום בשנה שעברה. הם אומרים לפני... 5,700 שנה, אלוהים ביום הזה לקח את השמש, תרח את הכוכבים, סידר אותם. זה לא נכון. בכל רגע... עכשיו יש חדש, לא קשור לקודם, בשום צורה זה לא קשור. זה לא המשך של הקודם. לפני רגע לא היה כלום. אין שום דבר, לפני רגע לא היה כלום. עכשיו, זה, הכל מתחיל מעכשיו. תבין, אתה נגיד עכשיו בן, נגיד, 35, אוקיי? אתה נולדת עכשיו בן 35. עם זיכרון של בן 35, עם גוף של בן 35, עם ישויות שאתה זוכר, עם זיכרון של 35 שנה, אבל כל ה-35 שנה, כל הזיכרון זה משהו שנוצר לך עכשיו. משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. כרגע, ברגע אחד, נוצר לך זיכרון של 35 שנה. הבנו את העניין? כן. יפה. עכשיו בוא נראה, עכשיו בוא נחזור לעניין הראשון. לא, שנייה, לא, זה עניין של הבנה. אם הבנת, אתה חווה את זה. ככל שתבין את זה יותר, אתה חווה את זה יותר. זה הכל. עכשיו, ברגע שבן אדם מבין את זה לדוגמה, אז הוא אף פעם לא יקדח בראש שלו מה קרה לי אתמול. הוא אף פעם לא יתחרט על שום דבר? כי מה אתה מתחרט על משהו שהיה? הרי זה לא באמת היה. מה אתה מוטרד ממשהו שקרה? הרי זה לא קרה, זה כבר עולם אחר. אנחנו בכלל בעולם אחר. קנה לגבי מה שיקרה. מה אתה מוטרד ממה שיקרה? זה בכלל עולם חדש. אתה לא יודע שבכלל העולם נוצר בכל רגע מחדש? למה בן אדם מתאמץ לעשות דברים? כי הוא חושב, אם אני אעשה עכשיו, אז מחר אני אלך לעבוד כדי שבסוף החודש יהיה לי משכורת. אבל אם הוא היה מבין שעכשיו זה עכשיו, ובסוף החודש זה בכלל עולם חדש, אז מה זה קשור? אתה רוצה לעבוד, תעבוד, אתה לא רוצה לעבוד, אל תעבוד. מה זה בכלל קשור לסוף החודש? אתה לא מבין שאין קשר בין האירועים? מי שיחליט מה יקרה בסוף החודש, זה בסוף החודש, ההחלטה תתקבל, מה יהיה בסוף החודש? עכשיו, מה קורה? אלוהים כרגע גורם לך לחשוב, אלוהים כרגע רוצה שתעבוד, אז הוא מכניס לך מחשבה שאם לא תעבוד בסוף החודש לא יהיה לך, ואז לכן אתה עובד עכשיו. אבל בסוף החודש שיש לך זה לא כי עבדת, כי עכשיו מישהו רוצה שיהיה לך, זה בכלל לא קשור. כמו שאמרתי בהרצאה הקודמת, עבדת בחינם ואתה אוכל בחינם. מה שיש לך זה כי עכשיו אלוהים רוצה שיהיה, וזה שאתה חושב שאתה עובד זה כי אתה טיפש. אתה חי על חשבונו של אלוהים. לא עשית שום דבר אף פעם, לא התאמצת לעשות שום דבר, אתה לא יכול לדפוק פה שום דבר, כי הדעת אומרת סמלם שהוא יכול לדפוק, אתה לא יכול לדפוק כלום. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה לא מחליט לעשות כלום, הכל נוצר מחדש, שום דבר, אתה לא יכול לדפוק פה שום דבר, כי הדעת אומרת סמלם שהוא יכול לדפוק, אתה לא יכול לדפוק כלום. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה לא מחליט לעשות כלום, הכל נוצר מחדש, אין לך שום ישות עצמית. תסביר, תסבירי את. עכשיו, מה שאנחנו בעצם עושים עכשיו, זה קודם כל מנסים להבין בכלל מה קורה כאן. מה שקורה זה שכל רגע, בזה שכל רגע נוצר מחדש, אין מה שסומת. אתה בעצם ציור של אלוהים. באונליין, באונליין. זה לא שהוא צייר בן אדם, באונליין, בלייב. כל ההתרחשות, כל הדברים שאתה רואה, כל ההתרחשויות, הכל, הכל, הכל,
זה ציור של אלוהים, אני בעצם אין לי שום... אתה רוצה לדעת על מה אלוהים חושב עכשיו? תסתכל סביבך על זה הוא חושב עכשיו. כן. הבנת? כן. תסביר. שבעצם... בא לך לדעת מה יש בראש, מה אלוהים... אם אלוהים במאי, נגיד שהוא במאי... לא, הוא תפקיד הבמאי. הוא כן, אני גובל חוטי. אחר כך השאלה זה מי מחליט לאלוהים מה... זה שעושה את ה... אחר כך השאלה זה מי מחליט לאלוהים מה לרצות, כן, זה שאלה. זה שבעצם אני בובל חוטים, הוא רוצה שאני אזיז את היד, היד זה עזר. עכשיו, כל שנייה היד עכשיו, זה עזר. עכשיו, הוא עושה שיהיה יד, כן. הוא עושה שיהיה אתה, שיהיה הוא עושה שתחשוב שיש לך שיהיה יד. שיהיה רצפה, שיהיה פה טלוויזיה, שיהיה שם זה, הכל. כי עכשיו ככה כן. הוא רוצה. הבנו? כן. אוקיי, למה זה קידם אותנו? עכשיו תראו, אני אגיד לך משהו פשוט, אוקיי? הדבר הטוב בסיפור זה שההבנה היא עצמה התשובה לכל השאלות. כי איך התחלנו? התחלנו, אני רוצה להרוויח כסף. לא, אני לא באמת רוצה את הכסף, אני רוצה להרגיש טוב. אני רוצה שהמציאות תתאים לרצון שלי, והרצון שלי זה התהוות. העניין הוא שההבנה של האמת היא עצמה הפתרון. עכשיו, מה יש לי לרצות? אלוהים עושה הכל, הוא מצייר את הציור. עכשיו, אם אתה מבין את זה, כן. במכה הזאת, קיבלת את הכל. זאת אומרת, עוד פעם, יש בזה עוד עמקויות, אבל ככל שאתה מבין את זה יותר, זה גם משנה את הרצונות שלך. כי מה שנשאר לך עכשיו לעשות, זה כלום. אם הבנת את זה, אין לך יותר שום שאלה בעיקרון. זה משנה. עוד פעם, אתה עכשיו תקבל שאלות חדשות, כן? אני בובה על חוטים. אני יושב ככה. מה אני רוצה? כלום. הוא מחליט הכל. מה אני צריך? יש עומקים להבין שאתה זה הוא בעצם, אבל זה כבר המשך של התהליך, של ההבנה. ההבנה היא גדלה וגדלה וגדלה. רגע, קודם כל תבין, אוקיי, נכון. קודם כל תבין, זה משנה את חוויית המציאות. חוויית הרצון. חוויית המציאות. הרצון הוא חלק מהמציאות. כי אני מבין... כשאתה רואה מולך קיר, אתה מבין שיש עכשיו משהו שגורם לקיר הזה להיות פה. לא, אני גם מבין גם שנגיד, הוא צייר לי את כל הדברים החיצוניים. גם כן. הוא מצייר. הוא מצייר. הוא לא צייר, הוא מצייר. זה כרגע. את הדברים שבאים, את מה שאני רואה, הכל הוא מצייר. אני לא קובע כלום. אני אשאל אותך שאלה, אתה חושב שאלוהים רוצה שאנשים ייסעו בשבת או לא? לא נראה לי שמעניין אותו בכלל. לא, לא. מה זה אלוהים? זה שמחליט מה קורה, אז ברור שזה מעניין אותו. הוא רוצה בכל רגע נתון את מה שקורה. את מה שקורה. נרטיב עכשיו אתה נגיד רואה מישהו שנוסע בשבת, זה אלוהים עכשיו רוצה שהוא ייסע בשבת, מאוד פשוט. זה משמעות לשבת. ועכשיו, והדתי, לא, כן, לא. והדתי שחושב שיש משמעות לשבת, זה כי עכשיו אלוהים רוצה שהוא עכשיו זה משמעות לשבת. והדתי שעכשיו חושב שהוא לא צריך לנסוע בשבת, זה כי עכשיו אלוהים רוצה שהדתי יחשוב שהוא לא רוצה, שהחילוני לא צריך לנסוע בשבת. הבנו את העניין? אוקיי, לאיפה זה מוביל אותנו בעצם? אני אגיד לכם לאיפה זה מוביל. אוקיי, לאיפה זה מוביל? לאיפה זה מוביל? קודם כל תבין, קודם כל צריך לתת דברים לחלחל. כאילו אתה צריך, כמו שקודם אמרנו, שבמקום לשקר ולהגיד אני רוצה כסף, אני רוצה זוגיות, אני רוצה הצלחה, אני רוצה בו, במקום לשקר להגיד לא, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי? עכשיו צריך לא לשקר ולהגיד אני רוצה... עכשיו קודם כל צריך להיות אמיתי. זאת אומרת, צריך להיות כמה שיותר אמיתי. זאת אומרת, עכשיו אתה צריך להבין שהכל מתאבא בכל היום מחדש. לנסות להכיל את זה. להפנים את זה, אוקיי? להבין את זה. להרגיש את זה, אוקיי? עכשיו, מה זה גורם? מה הדבר הזה? איפה הוא מביא אותך? זה מוביל אותך להמון דברים חדשים. אתה פתאום יכול לחוות חרדה מזה שאתה לא דואג לרצון של עצמך. זה חרדה, תבין, זה מנפץ את האגו לגמרי. כל הדברים שאתה כמו שחשבת שהצלחת אי פעם, נגמר לך הדמיון. כל האגו בזה, אני ואני ואני, מי זה אני? איפה אני? מה, מי אתה בכלל? מה אתה? איפה? מי? מי? מה? גם להאשים אחרים, אתה כבר לא יכול יותר להאשים אחרים. מה אתה מאשים אותו? מה אתה רוצה ממנו בכלל? נכון, הוא תיאר את זה. יש מישהו אחד שעכשיו רוצה שהוא יעשה ככה, והוא רוצה שאני אעשה ככה. משנה את הכל, תבין. אחרי שתחווה את זה, זה יביא אותך למקום שבו תעלך. שבו היה משה. היה ואיננו עוד. כי אם אתה מבין שהכל
מתהווה, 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 אז נגמר, זהו. אוקיי? ואחרי שתיעלם, מה יקרה? אז אתה תתחיל לחוות את המציאות כמו אלוהים. תסבירי את. ככל שהחוויה, ההבנה בעצם... של ה... של ה... של האחדות, שהכל אחד, ההבנה שהכל אחד בעצם... של ההתהוות, עוד לגלל אחד. שכל רגע הדבר, הכל מתהווה מעצמו. כל רגע ורגע, ככל שההבנה הזאת תגדל, ותהיה יותר... הכל פירושו המקום והזמן, הכל, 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 כולל הכל, רצון. כל מה שישנו. שהכל כולל אותי קורה מעצמו. הכל זה דבר. הכל קורה מעצמו, זה כמו בבוע כזה. גם הידיעה, גם הדברים הגשמיים. גם ההבנה שזה קורה מעצמו, גם ההבנה שזה קורה מעצמו, גם זה קורה מעצמו. כל רגע ורגע, ואז בעצם יש ניפוץ האגו, שאני בכלל צריכה להצליח, או לא צריכה, או הצלחתי, או לא הצלחתי. וגם רגשות אשמה נגמר. מבטלים את יום כיפור, מה יותר, מה אתה רוצה מעצמך? אל תפסיק להתעלל בעצמך. זה ביטול מוחלט מול אלוהים. לא, אתה לא מתעלל, אתה לא אומר אני. כי רק מישהו כופר באלוהים אומר, אני עשיתי פשע, אני רוצה שאלוהים יכפר לי. אתה אומר אני, אתה מתכוון אבל למציאות כולה. אבל אתה לא צריך, אתה לא צריך. מה אתה רוצה מעצמך? מה אתה רוצה? כן, אבל אם ברמה הפרקטית היומיומית, הגשמית, אם אני הולכת לקנות חלב, אני אומרת לא אחר, אני רוצה חלב, מה אני לא אגיד... אבל את מבינה שזה התהוות. ברור. אם הדתי בבית כנסת שהיה אומר לאלוהים חטאתי, או היה מבין שזה בכלל אלוהים אומר חטאתי, אז לא היה בעיה. הבעיה שהוא חושב שזה הוא, זה נפרד. או שהיה מושג להגיד, היה בוחר את המשחק. או שזה גם נבחר דרכו, זה לא משנה, אבל לפחות יש את ההבנה. ואז יש פחות דרמה, יש... פחות הזדהות, פחות okay. האשמות עצמיות, פחות... ולאיפה זה מוביל? מה אמרתי לגבי להיעלם? ולהפוך להיות אישות אחרת, כן? ביטול של מי? של השיגעון. של האני, שזה השיגעון. של האני המזויף. כן, המזויף. ואז מה אתה תגלה? שמי אתה באמת? אתה אלוהים. הכל כולל הכל. אלוהים. למה? כי אם אני זה לא משה, אז מי אני? אלוהים. אלוהים. ואז מה יקרה לך? אבל אז אתה תחווה שאתה תראה את הרכב נוסע ברחוב, מה אתה תגיד? אני, הכלום, ההוויה, רוצה שעכשיו יהיה פה רכב. צריך להעמיק בזה, להתבונן, להבין וכו' וכו' וכו'. שבעצם בשביל להרגיש טוב כל הזמן, צריך להבין איך הרצון מתחבר למציאות. ואז okay. המשכת ואמרת גם, בהמשך לשיחה, אמרת גם שכל רגע מתהווה מעצמו. כן. זאת אומרת, זה ההוויה. כאילו יש משהו... כל מה שישנו בכל רגע. כל מה שישנו, בכל רגע מתהווה מעצמו, יש משהו שבעצם גורם לזה לקרות, כולל אותי. כולל זה שעכשיו אתה מדבר איתי, כולל זה שאתה חושב שיש משהו כזה. איך זה מתחבר ל... והנושא הקודם. התשובה היא פשוטה. קודם כל, הנושא הקודם היה איך להרגיש טוב. Mm-hmm. כדי להרגיש טוב, בן אדם צריך להבין את המציאות. אנחנו רצינו להבין את המנגנון, נכון? קודם כל, כעיקרון, אנחנו רצינו להבין את המנגנון, אנחנו רצינו שתהיה התאמה בין הרצון למציאות. Okay. אמרנו, טוב, בוא ננסה להבין בכלל את המציאות. Mm-hmm. אז קודם כל, כדי להבין את המציאות, אתה חייב להבין בכלל איך היא נוצרת. מה הבנו? הבנו שהכל נוצר מצוס. קודם כל אנחנו חייבים להבין בכלל מה האמת. כל זמן שבן אדם לא מבין בכלל איך המציאות הזאת נוצרת, אז איך הוא יכול למצוא תשובה לשאלה? איך קבעת אבל שהיא נוצרת ככה? זה מה ש... זה שאלה אחרת? כן, זה מה ש... זה השאלה, מי אמר שזה נכון? זה שאלה אחרת, נכון? איך קבעת שבעצם משהו אלוהים מצייר כל רגע את המציאות? זה שאלה אחרת. אבל אני רק רוצה להסביר, העניין הוא שהסיפור הוא פשוט. אנחנו שאלנו, האם בן אדם יכול להגיע למצב שיהיה התאמה בין המציאות לבין הרצון 24 שעות, נכון? ואז הבאתי איזו תיאוריה, שבאמצעותה אנחנו מנסים למצוא תשובה לשאלה, האם אפשר לעשות התאמה בין הרצון למציאות, כן או לא. ומה שיפה פה בסיפור, זה שאם תבין את התיאוריה שאמרתי, אתה לא יהיה לך יותר שאלה אם אפשר ליצור התאמה בין הרצון למציאות, כי כבר יהיה לך. לפי מה שאתה אומר, אני הבנתי את העניין של התאמה, לא, לפי מה שאתה אומר, לא צריך התאמה. לא, יש התאמה. לא, לא, לא יודע אם לא צריך. לא צריך התאמה. בקצה האחרון?
לא, השאלה היא איך אתה... הוא מצייר את... השאלה היא איך אתה, משה, איך אתה יכול לחוות את ההתאמה הזאת? אני לא צריך הייתה... לחוות את ההתאמה, הוא מצייר אותי, הוא מצייר את מה שאני עושה בכל רגע נתון, איזה התאמה אני חווה, הוא מצייר אותי. תבין משהו בסיסי, כשאתה אומר, לא צריך לחוות את ההתאמה, זה עצמו התאמה. זה שאתה משתחרר מהרצון שהמציאות תהיה כרצונך, כן. זה עצמו אומר שהמציאות כרצונך. מהבנה של מה שאמרת, אבל איך... מי אמר שזה נכון? זה שאלה אחרת, נכון, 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 אבל אני רק רוצה לחדד, העניין הוא פשוט. העניין הוא פשוט. שזה דרך אגב זה כבר עניין חדש, זה עניין גם ארוך, אבל שנייה, בוא ננסה להבין, העניין הוא פשוט. ההבנה שהכל מתהווה מעצמו, בכל רגע מחדש, אם מעמיקים בה, ואז זה מבטל לך את הבחירה, ומחליף לך את הישות, מחליף לך את הזהות, זה מביא אותך למקום שאתה חווה את המציאות כמו ההוויה עצמה, כמו אלוהים עצמו, אתה חווה את הדברים מלפני שהם קורים. הבנו? קודם כל, קודם כל, זה התשובה, זאת אומרת, בעצם עשינו מעקף לכל הבעיות בעולם. זאת אומרת, אם כשקורה לך משהו רע בחיים, אתה זוכר שכרגע זה מתהווה מחדש, בעצם אתה זה כלום, ובעצם אתה זה שמהווה את זה, כי אם אתה זה כלום, אז אתה הוא אלוהים בכלל. אוקיי? צריך להעמיק בזה. אז אתה בעצם חווה את זה בכלל דרך אלוהים, ואז המילה הסתדרת תמיד, ואז תמיד טוב לך בכלל בלי סיבה. טוב לך כי יש לך היעדר רצון. עכשיו, אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל מי אמר שזה נוצר מעצמו כל רגע, נכון? בוא נחשוב מה אתה חושב, תציג אלטרנטיבה, מה אתה אומר, תן דוגמה, יש פה קיר, בסדר? אני אומר לך למה יש פה קיר? כי עכשיו מישהו רוצה שיהיה פה קיר, מה אתה אומר? לא, יש פה קיר, כי לפני 3 דקות היה פה קיר, נכון? בוא נבדוק, יש כמה אפשרויות להוכיח לך. בוא נלך איתך בדרך הקצרה. מה זה קיר? למה יש פה קיר? מישהו בנה אותו. מתי בנה? רגע, שנייה. מישהו בנה אותו. מה זה קיר? תסביר לי, מה אמרת? מישהו בנה אותו. קיר זה... מה יש פה עכשיו? קיר. קיר, מה זה קיר? קיר זה מישהו בנה את הבניין ויש פה קיר. לא, זה איך יש פה קיר? מה זה אבל קיר? מה זה? זה חוצץ בין ה... זה מה הקיר עושה, מה זה קיר אבל? קיר זה אבנים. חתיכת אבן. מה זה אבנים? אבנים? כן, מה זה? זה חומר. מה זה חומר? חומר. מה זה חומר? חומר זה... עד רק שתביני, מה שאני עושה, זה אני לא הולך איתו אחורה בזמן, הולך איתו עכשיו לתוך הזמן. אני אפגיש אותך עם אלוהים עכשיו. מה זה חומר? זה חומר. מה זה? אני לא יודע. אז מה זה קיר? חומר. אני לא יודע מה זה קיר. אז אם אתה לא יודע מה זה קיר, איך אתה יודע שהקיר נמצא פה מלשום? אולי הקיר זה בכלל הוקוס פוקוס של איזה קוסם. אם אתה לא יודע מה זה קיר, איך אתה יודע שהקיר נמצא פה בגלל שמישהו בנה אותו? אתה אפילו לא יודע מה זה קיר בכלל. אני יודע במושכל שלי שקיר זה סתם חתיכת בטון. זה מה שהרגיל אותך, כן, אבל מה זה בטון? בטון זה חומר. מה זה חומר? בוא נחשוב ביחד, מה זה חומר? חומר זה... אטומים. מה זה אטומים? אלקטרונים, מה אלקטרונים? בלה בלה אחר. בסוף לאיפה נגיע? למה נגיע? שזה מקום. מקום כלשהו, זה צורה של מקום וזמן. יש מקום, יש לנו זמן, ובמקום ובזמן יש צורה מסוימת שקוראים לקיר. מה זה מקום? הקיר נמצא בתוך המקום. אנחנו מסכימים? יש מקום שבתוכו נמצא קיר, נכון? אבל שהקיר הוא חלק מהמקום. נכון? תסביר. הקיר זה חומר שמיוצר מאטומים. הם נמצאים בתוך? בתוך מקום. אם לא יהיה מקום, יהיה קיר? לא. בטוח? במילון החוץ, כי אין מקום. אם אין מקום, אין קיר, נכון? מה זה מקום? מקום זה... חלל. חלל. מה זה חלל? קוסמוס, מה זה קוסמוס? מקום. אוקיי, מה זה מקום? מקום. מה זה? ומה עשוי המקום? מה זה מקום? יש מקום שבתוכו יש כרגע קיר. סתם, יש מקום... יש זמן, ובמקום הזה, בזמן הזה, יש קיר. כן. אבל מה זה מקום וזמן? מתהווים מ... מה זה מקום וזמן? מה זה? מה זה? זה ביטוי של ההוויה. ביטוי של כלום. מקום וזמן עשויים מאין מקום. האם יכול להיות שהמקום עשוי ממקום? לא, כי אז נשאל עוד פעם מה זה מקום. מקום עשוי המקום והזמן מקום. גם הם עשויים ממשהו. יש משהו... יש לנו כאילו מלא דברים,
שעשויים מחומרים שונים, עד שבסוף אנחנו מגיעים למקום וזמן. המקום והזמן עשויים משום מקום וזמן. מכלום לצורך העניין, יש לנו כלום, זה אין מקום, אין זמן, שממנו יש מקום וזמן, שבתוכו יש לנו במקום מסוים, בזמן מסוים, דבר מסוים. הקיר נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. נכון? באותו מקום, בזמן אחר, יכול לא להיות קיר. באותו זמן, במקום אחר, יכול לא להיות קיר. נכון? כן. ומה זה מקום וזמן? מקום וזמן, כרגע, מה זה המקום והזמן? תסביר לי אתה, מה זה המקום והזמן? זה חלק מההוויה. המקום והזמן הם התהוות של כלום. מתי הם מתהווים? כרגע. כל רגע ורגע. כרגע המקום הוא ביטוי של ההוויה. זה נכון שההוויה גורמת לך לחשוב שהזמן היה קיים גם שלשום. שהמקום היה קיים גם שלשום. אבל המקום והזמן הם כרגע, יש כרגע משהו שגורם למקום ולזמן להיות קיימים. אז אם הוא כרגע גורם למקום ולזמן, אז גם הוא זה שאחראי לכך שיש פה כרגע קיר. אם הוא זה שעושה את אם המקום נוצר כרגע, אז ברור שגם הקיר נוצר כרגע. אם המציאות נוצרת כרגע, אז גם אתה נוצר כרגע. ואיך אנחנו יודעים שזה נוצר כרגע? אנחנו שואלים מה זה? מה זה מקום? מה זה זמן? מה זה מציאות? מה זה? זה התהוות של משהו אחר. כל דבר הוא התהוות של משהו אחר, בסדר? יש לנו את הדבר ומה שמהווה אותו, ואת הדבר ומה שמהווה אותו, גם את אלוהים, משהו ברא את אלוהים, בסדר? עד אינסוף. כל מה שמהווה אותו. זאת אומרת שגם המקום והזמן האלה, כל מה שישנו, הוא כרגע מתהווה. זה כמו שיש לך קליפה ופרי. כמו שיש לך את היד ואת הכפפה. את הבובה, בסדר? יש משהו שכרגע גורם לבובה לזוז. יש כרגע מציאות, יש כרגע משהו מאחורה שגורם לזה להיות ככה. שגורם לה להיות ככה ולך לחשוב שהיא ככה. מה הבנת? תסביר. וההוויה גורמת לך לחשוב שהקיר פה כי מישהו בנה אותו. כשיש לך תאונה ברכב, ואת אומר לשני, למה דפקת לי את הרכב? זה כי עכשיו ההוויה רוצה שאתה עכשיו תחשוב שמישהו דפק לך את הרכב. היא שותלת לך זיכרון שיש מישהו שדפק את הרכב, ואומר לך, כן, אבל אתה דפקת לי את הרכב. כי עכשיו ההוויה רוצה שאתה תחווה זמן. אנחנו לא מתווכחים עם זה שמישהו בנה את הקיר אתמול. אנחנו רק אומרים, שכרגע נוצרת התחושה שמישהו, אתה אומר, בוא נלך בכיוון אחר. למה יש פה קיר? כי מישהו בנה אותו. איך אתה יודע שמישהו בנה אותו? כי אתה זוכר. זאת אומרת, אני יודע, אני ראיתי אותו בונה את הקיר. בסדר? איך אתה יודע שהוא בנה את הקיר? כי זה מה שאני חושב עכשיו. מה זה מחשבה? התהוות. זאת אומרת, יש כרגע התהוות של מחשבה שמישהו בנה קיר. נניח שאתה עכשיו שורפת, נגיד, בונה קיר, סיימת לבנות הקיר, אבל זאת אומרת, אבל אני עכשיו בניתי אותו. עכשיו מישהו, איך אתה יודע שמישהו בנה אותו? כי עכשיו יש לך מחשבה שבנית אותו, נכון? זאת אומרת שכרגע יש משהו שגורם לך לחשוב שבנית את הקיר. לא מתווכחים עם זה שאתה חושב שבנית את הקיר. בנית את הקיר, אבל שתדע לך שזה שאתה חושב שבנית את הקיר, זה כי משהו עכשיו גורם לך לחשוב שבנית את הקיר. מה הבנת? תסביר. בסדר, בסדר, אפשר להסתחרר. מה הבנת? מה, את רוצה להסביר יד? אוקיי. עצם העובדה שיש פה קיר, זה סך הכל כי יש פה קיר. כי זה מתהווה ממש ברגע הזה. אבל מה עם זה שאת זוכרת שאת עשית את הקיר? אני זוכרת שעשיתי את הקיר, כי התחושה הזאת היא בתוך המקום והזמן, ההתהוות, ההוויה שלפני המקום והזמן, גורמת לי לחוש כרגע זיכרון שמישהו בנה את הקיר אתמול או לפני 20 שנה, ולזכור שלפני 20 שנה בנו פה את הקיר, ולחשוב שעכשיו הוא קיים בגלל שבנו אותו לפני 20 שנה. ומתי נוצר הזיכרון? בשנייה הזאת הוא נוצר הזיכרון לזה, זה לא בהכרח. לא האמנת, אה? היית בטוח שזה באמת קרה. עכשיו אתה אמור לרחף בחלל, בתחושה, בעיקרון.
כאילו זה שוק, זה, תראי, יש הרבה קטעים, עד שאתה קולט, עד שאתה בכלל מבין את הכל. כן, זה משנה לך את המחשבות, לגמרי. פתאום כאילו, אתה יודע, הסרט שהייתי בו לפני שבאתם, עד נגיד הסרט שעכשיו, הוא שונה לגמרי. פתאום מבין שגם זה היה ציור. גם זה שאתה חושב שהיה לך סרט קודם, זה עכשיו יש לך ציור שקודם היה לך סרט. אני חווה חוסר שליטה. למה אתה חווה חוסר שליטה? אני חווה חוסר שליטה. למה אתה חווה חוסר שליטה? כי? מה התשובה האמיתית? אם הכל זה ההתהוות של אלוהים, לא אכפת לי מכלום. לא אכפת לי מכלום. אני שאלתי שאלה אחרת, למה אתה חווה חוסר שליטה? למה אתה חווה חוסר שליטה? כי אני מבין שאני... כי כרגע... כי ההוויה רוצה עכשיו שתחווה חוסר שליטה. תסביר. אבל זה גם נובע מזה שהקשבתי לכם. לא. זה נובע בגלל שעכשיו זה נובע... זה אחד חדש, ידידי, זה לא קשור לזה. זה לא נובע מכלום. איזה עכשיו עולם חדש? יש לנו אלף פריים, יש לנו סרט ארוך. שעכשיו מישהו החליט שעכשיו אתה, משה, תחשוב ככה, תרגיש ככה, לא קשור בכלל לקודם. הוא גם רוצה לגרום לך לחשוב שזה בגלל שהקשבת לי. אבל זה בגלל שעכשיו ככה הוא רוצה. ככה לא קשור לקודם. מה תוכנית? מה קשור? נו, תסביר, מה הבנת? למה, מה, תגיד לי מה אתה מרגיש, מה אתה מרגיש? אני לא רוצה להגיד לך כלום. אוקיי. עוד יותר טוב. אז אנחנו... מה יש לי להגיד לך? אנחנו הבנו את העניין, הבנו אותו? כן. אוקיי, אז תתבונן ולאט לאט אתה יודע.